פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת אמור שנת תשפ"ד. נגיש את השיעור לרפואת רבי משה בן מרלן חסידה, לעילוי נשמת רבי משה בן מרלן חסידה, מרת דפנה בת רבי יעקב, רבי יצחק שאול בן משולם זלמן ומרת חגית בת שלמה דמרי, ולהבדיל לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל, לרפואת רבי מרדכי בן צרה, ולרפואתם של כל הפצועים, שהקדוש ברוך הוא ישלח לכולם רפואה שלמה מן השמיים, ולעילוי נשמתם הטהורה של כל החללים שנפלו על קידוש השם. אנחנו נמצאים בשבת קודש פרשת אמור. הפרשה הזאת ייחודית בשני נקודות. הראשונה שבהן, הפרשה הזאת יש בה מניין מצוות מהגדולות ביותר בתורה. בפרשה הזאת ישנם 63 מצוות, 24 מצוות עשה ו-39 מצוות לא תעשה. זה יש בפרשה הזאת, היא אחת מהפרשיות העמוסות ביותר בקיום המצוות. מלבד זה, הפרשה שלנו נקראת בלשון חז"ל פרשת המועדות שבתורת כהנים. בסוף הפרשה עוסקת התורה בפרשת המועדות, הגם שכבר עסקנו בזה גם בפרשת משפטים וגם בפרשת כי תישא, אבל התורה פעם ראשונה מדברת על חג הסוכות. בסוכות ישבו שבעת ימים. התורה מדברת על עניין השמחה בחג הסוכות. התורה מדברת על נטילת ארבעת המינים בחג הסוכות. זה הפעם הראשונה שהתורה מדברת על חג הסוכות. בעבר דיברה התורה על חג שנקרא בשם חג האסיף. זה החג, בלי להזכיר שם סוכה, בלי ארבעת המינים. והתורה כותבת חג האסיף בצאת השנה, התורה כותבת פרשת משפטים, בפרשת כי תישא כותבת התורה חג האסיף תקופת השנה, כותב רש"י תחילת השנה, והתורה בכלל לא מתייחסת לישיבה בסוכה, רק חג שנעשה מסביב לאסיף של כל התבואה וכל היבולים, כי זה סיומה של שנה, ומסיימים גם את הקציר וגם את הבציר וגם את המסיק, וכולם מכניסים את הפירות הביתה. אז זה היה חג להודות לקדוש ברוך הוא על היבולים הברוכים שהיו במהלך השנה. זה נקרא חג האסיף. אלמלא עם ישראל היה חוטא בעגל, לא היה הנושא של ישיבה בסוכה. כל הישיבה בסוכה נולד בעקבות זה שהעננים שהיו בתחילה שליוו את עם ישראל הסתלקו מהם ביום 17 בתמוז, וחזרו עננים חדשים ביום ט"ו בחודש תשרי. לכן אנחנו יושבים בסוכה בתאריך הזה, כמו שאומר הגאון מווילנה. אז זו הפרשה הייחודית שלנו, פרשת אמור, שנקרא בעזרת השם בשבת זו. היינו רוצים לעמוד על נקודה אחת, אבל לפני שניכנס אליה, ברצות השם יתברך, נקדים הקדמה קצרה. רש"י הקדוש בתחילת הפרשה עוסק בדברי חז"ל הקדושים שמופיעים בגמרא במסכת יבמות. ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם, לנפש לא יטמע בעמיו. התורה חוזרת אמור ואמרת. מספיק אמור אל בני ישראל, אמור אל בני אהרון, לנפש לא יטמע בעמיו. למה לומר אמור ואמרת? כותב כאן רש"י, אמור ואמרת להזהיר גדולים על הקטנים. התורה מצווה אותנו להזהיר גדולים על הקטנים. כותב כאן הרמב"ן במקום, מה זה להזהיר הגדולים על הקטנים? כותב רש"י, לומר שלא נסייע בטומאת הקטנים בידיים. דהיינו שלא נגרום לקטנים להיטמא בידיים. ובאו בזה הזהרות רבות בתורה, כפי מדרש רבותינו שם בגמרא במסכת יבמות, כגון בדם ובשרצים וטומאה, ומהם נלמוד לכל איסורים שבתורה, שלא נסייע באחד מהם שיעברו עליו הקטנים. אבל אם הם יעשו הם לדעת עצמם, אם הקטנים יעשו את זה, אין אנו מצווים עליהם להפרישם. וטעם הכתוב על פי מדרשו, אמור אל הכהנים, ותחזור ותאמר עליהם שלא יטמאו.
וריבוי העזרות שיצווה להזירם, שיהיו כל בני אהרון נשמרים מזה, גם הקטנים. גם לקטנים יש איסור להיטמא למתים. עד כאן דברי הרמב"ן, וזה מקורם רש"י גמרא במסכת יבמות, בדף קי"ד. ברבותינו המפרשים, וראיתי בספר אוזניים לתורה, הערה מאוד מעניינת. לכאורה כולם אומרים להזיר גדולים על הקטנים, הכוונה שההורים יזירו את הילדים שלהם. זה הכוונה. דיינו שהכהן שנזהר שלא ללכת להלוויות, יזיר גם את בניו הקטנים, שגם הם לא ילכו ללוויות. זה העיקר, זה הרעיון. שאם יש לוויה, שלא רק האבא יתרחק ממקום ההלוויה, ממקום המת, גם הילדים יתרחקו משם. זה בעצם הרעיון שמופיע כאן בדברי רבותינו. זה הכוונה להזיר הגדולים על הקטנים. השאלה, למה זה נאמר כאן? למה זה לא נאמר בחזיר? למה זה לא נאמר בכל דבר? למה התלבשת דווקא כאן להזיר הגדולים על הקטנים? מה מונח כאן? התירוץ אחד ראיתי בכמה מפרשים שאומרים שהסיבה שיש כאן להזיר גדולים על הקטנים, וכאשר הכוונה כאן, הגדול זה אבא והקטן זה הבן, זה בגלל שכאשר יש איסור גורף לכולם, אתה לא צריך להזיר הגדולים על הקטנים, כי האבא והאימא והילדים עושים הכל אותו דבר. איסור בורר בשבת זה לכולם, איסור מבשל בשבת זה לכולם, אתה לא צריך להזיר באופן נפרד לילדים קטנים, כולם באותו איסור. כאשר התורה אומרת אסור לאכול חזיר, זה גם איש, גם אישה, גם ילד, גם ילדה. איפה מתחיל בעיות, איפה מתחילים חיכוכים, כאשר יש הבדל בין ההורים לבין הילדים? למשל, אני מביא דוגמה, דוגמה באלמה. כאשר אדם גר בבניין, הוא כהן, הוא גר בקומה ראשונה, או משפחת כהן, ויש לו שכנה מלמעלה, שהיא ברוך השם בת 114, ברוך השם. ביום אחד הבן שלו מתקשר אליו, אומר, אבא, השכנה למעלה נפטרה בבית. נו, לא עלינו. אומר לאבא, תפוס את כל הילדים וצא מהבית מיד. צא מהבית, יש טומאת מת. איפה נלך? אומר לבית הכנסת. אומר, מה נעשה בבית הכנסת? אומר, אני בא. יפה מאוד. יושבים כולם, מחכים שם עד שמפנים אותה, עד שהלוויה מתקיימת. אחרי זה חוזרים הביתה. יפה מאוד. אז האבא והילדים כולם חכים בבית הכנסת. 5-6 שעות עד שנערכת הלוויה. כי מעתיים יש תאומת כהנים, אי אפשר להיכנס בתוכו, יפה מאוד. מה קורה כאשר חודש אחרי זה הבן אדם הזה הכהן, ברוך השם יש לו אימא, גם היא בת 115, וגם היא נפטרה. אומר אבא לילדים, כולכם החוצה, לכו עכשיו לבית הכנסת. אומר אבא, ומה איתך? אומר, אני נשאר. אומר, למה? אומר, זאת אימא שלי. אומר, גם זאת סבתא שלי. אומר, למה אתה בתור אימא, אתה נשאר והסבתא לא? אומר, אתה אני בן ואתה נכד, אז יש הבדלים. זאת אומרת, הבן מותר לו להתאמה, כמו שאומרת התורה. למי מותר להתאמה? לאביו, לאמו, לאחיו, לאחותו, לבנו וביתו ולשארו. אז מותר לו להתאמות להם. לנכדים אסור להתאמות. הנכדים לא יכולים להתאמה. אז הוא אומר להם, בבקשה לצאת החוצה. אז יש כאן הבדלי מעמדות. זאת אומרת מה? האיש אסור לו, כאשר מדובר על מישהו זר, אז לא לאיש ולא לאיש, לא לאיש ולא לילדים. כאשר האדם הוא בן משפחה, שהוא אבא, אימא, אז לאבא מותר, לנכדים אסור. אז יש כאן הבדלי מעמדות. אומרת התורה להזיר הגדולים על הקטנים, צריך להסביר להם שיש כאן הבדלי מעמדות. למה? כי זה אבא, ולכהן אדיוט מותר להתאמה לאבא, ולכהן גדול אסור להתאמה גם לא לאבא. זה הכוונה. היות ויש כאן שינויים בין אנשים, זה הנהגה שלו ככה וזה הנהגה שלו ככה, לכן צריך להזיר הגדולים על הקטנים. שלא במקום אחר, שכולם אותו איסור. לכולם יש אותו איסור חזיר, לכולם יש אותו איסור, לכולם אותו דבר. ויות ולכולם יש אותו דבר, אז ממילא אתה לא צריך להזיר. זה מה שכתוב כאן, אלה הדברים שכתובים כאן בדברי רבותינו. טוב, פירוש נוסף, אומרים המפרשים, סביב העניין הזה, פירוש נוסף, מה הכוונה להזיר הגדולים על הקטנים? אדם צריך לדעת שמה שהוא עושה משביע על הקטנים. זאת אומרת, פעולה שאדם עושה, הילדים לומדים ממנו, לכן אתה לא יכול לעשות פעולות ולהגיד, אני עושה, אתה ילד קטן, אל תעשה. אם אתה קורא עיתון, אתה לא יכול להגיד שהילד שלך, אל תקרא עיתון. אם אתה קורא, אז גם הוא יקרא, זה יהיה אותו דבר. לכן, צריך לדעת, אדם נוהג בצורה מסוימת, הוא לא יכול לעשות הבדלים. אני כן ואתה לא. אז להזיר הגדולים על הקטנים, שיהיה הכל אותו דבר. תירוץ נוסף, אומרים המפרשים, למה הכוונה להזיר הגדולים על הקטנים? הכוונה להזיר מלשון זוהר. כך אומר הספר עוז לעמו, מלשון זוהר, מלשון להזיר, לרומם.
לא הכוונה מלשון אזהרה באלף ונגמר בהי, אלא מלשון זוהר, זין, הי, רי, זה השורש שלו. תרומם את הכהנים. למה? כי אתה הולך עכשיו לאסור על הכהנים איסורים נוספים. אסור לו להשתתף בלוויות, אסור לו להתחתן עם נשים מסוימות, אסור לו להתאמה. כל הדברים האלה זה גדרים וסייגים נוספים שעכשיו מתלבש על הכהנים. אז אדם שמקבל מה, אתה אומר לו, לא, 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 אסור לך את זה, ואסור לך את זה, ואסור לך את זה, ואסור לך את זה. והוא רואה שהחבר שלו מותר לו את זה, ומותר לו את זה, ומותר לו את זה, אז הוא לא מבין מה הפער. אם אתה רוצה שהילד שלך יקבל דבר בהבנה, תזהיר לו את זה, תרומם לו את זה, תרומם את המצב שלו. תגיד לו, אתה לא אדם פשוט, אתה יודע מי אתה? אתה שייך לשבט הכהונה, אתה אחד ממשרתי המלך, תרומם אותו, תרומם את המצב שלו. ויודע אדם מתרומם, והמצב שלו מעשה מרומם יותר, הוא מוכן לקבל. כל אחד מבין שהמלך, הבן, השומר של המלך, לא הולך בבגדי, בבגדים קויים, הולך בבדים מכובדים. אותו דבר שאתה בא להגיד לילד, אתה בא להגיד לאדם, אתה יודע מה המצב שלך, אתה לא יכול לצאת מהבית, אסור לך להיכנס הביתה כי יש שם נפטר בבניין, אתה נותן לו הגבלות נוספות שאין אותו לשכנים אחרים, כולם חוזרים הביתה והכל ממשיך להתנהל כרגיל, אז הוא מרגיש מה? אז הוא מרגיש הרגשה לא טובה. מה הרגשה לא טובה שהוא מרגיש? הוא מרגיש שמה? שהוא מנוזר, הוא מנודה בדברים מסוימים. אז מה עושים לו? התפקיד שלנו לרומם אותו. אתה יודע מה התפקיד שלך? אתה משרת לפני המלך, אתה כהן, אתה מייצג את הקדוש ברוך הוא. ולכן נאמר כאן בתורה, היסוד הגדול הזה של להזיר הגדולים על הקטנים, הכוונה מלשון זוהר, מלשון לרומם, אלה הדברים שאומרים המפרשים. ולכן מצאנו בכמה וכמה מקומות שכאשר רצו להזהיר, להזהיר עדים למשל, לא השתמשו עליהם בתנועה כזאת שאמרו להם אוי ואבוי, אלא מה? השתמשו בכוונה אחרת לגמרי. כאשר מופיע בגמרא במסכת סנהדרין, שכאשר אדם הולך להעיד דיני נפשות, הולך להעיד על פלוני בן פלוני שחילל שבת, שמזהירים אותו ואומרים לו, תשמע, אתה הולך להעיד על חילל שבת, אומרים, תשמע, זה לא דיני נפשות, בדיני ממונות. בדיני ממונות, פגעת בו בממון, אתה יכול להחזיר ממון. בדיני נפשות הרקת אותו, בשביל עצמך העדות שלך הרגו אותו, תדע לך, דמו ודם זרעיו עד סוף כל הדורות ידרשו ממך. כמו שנאמר אצל קין, לא כתוב כל דם אחיך, כל דמי אחיך. מה זה כל דמי? הדם שלו והדם של הילדים שלו עד כל סוף כל הדורות, כל זה יתבעו ממך. לכן בשעה שמאיימים על העדים האלה, אומרים לו שכל המאבד נפש אחת מישראל מעלה עליו הכתוב כאילו איבד עולם מלא, וכל המקיים נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא. זה מה שכתוב כאן. ולכן ממשיכים להגיד לו, אומרים לו, גדלותו של הקדוש ברוך הוא, שאדם תובע כמה מטבעות בחותם אחד, כולם דומים זה לזה, ומלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא תבע כל אדם בחותמו של אדם הראשון, ואין אחד דומה לחברו. לפיכך חייב אדם לומר, בשבילי נברא העולם. דהיינו, אדם צריך לרומם את המעמד שלו ולומר, בשבילי נברא העולם. זאת ההרגשה שצריכה להיות לכל אחד ואחד. אז יוצא כאן שההזרה שמזהירים זה לא מלשון אוי ואבוי, אלא כמה כוונה להזיר, לרומם את הגדולים ואת הקטנים. זה לשון אחד. בא הספר אוזניים לתורה ואומר, לא כתוב כאן להזיר הורים וילדים, כתוב להזיר גדולים על הקטנים, והוא רוצה לקחת את זה בכיוון אחר. והכיוון של האוזניים לתורה אומר להזיר את הגדולים גם על מעשים קטנים. אל תתייחס רק לדברים גדולים. אנשים אומרים, זה דבר גדול, זה אני אשמור. זה דבר גדול, זה אני אשמור. על דברים קטנים, שאדם, מה שנקרא, אדם דש בעקבה, על זה הוא לא שם דגש. הוא אומר, אם הכוונה הייתה של השפעת ההורים על הילדים, אז זה לא היה להזיר הגדולים על הקטנים, היה כתוב להזיר הבנים, האבות על הבנים. זה הכוונה. ואם כתוב לך בצורה אחרת, סימן שהתורה רוצה שהנושא הזה להזיר גדולים על הקטנים, זה לא רק הכוונה אבות או בנים, להזיר הגדולים על הקטנים, דהיינו, שגם במעשים קטנים תדע להיזהר, אל תתייחס עליהם בזלזול. במעשה קטן, כל מעשה קטן שאתה עושה, תדע לרומם אותו, תדע להחשיב אותו, שלא תגיד, זה משהו קטן, אין משהו קטן. הקדוש ברוך הוא מחשיב כל דבר ודבר שאתה עושה ברוחניות, הקדוש ברוך הוא מחשיב אותו. עד כאן הדברים שמופיעים בדברי רבותינו בסייעתא דשמיא. הייתי רוצה רק לעמוד על נקודה אחת בתחילת הפרשה, לפני שניכנס לעומק הסוגיה בסייעתא דשמיא. אומרת התורה בפרשת השבוע, אדם שמסתלק לבית עולמו,
אסור לכהן להתאמה לו, כי אם לשארו אומרת התורה הקרוב אליו, מיהם? לאביו ולאמו ולאביו ולבנו ולביתו ולאחיו ולאחותו הבתולה הקרובה אליו אשר לא הייתה לאיש, לא התאמה. לא התאמה בעל בעמיו להיכלו, לא יקרחו כוחה בראשם ופעת זקנם לא יגלחו. ממשיכה התורה ואומרת, אבל הכהן הגדול מאחיו גם זה אסור לו, על כל נפשות מת לא יבוא, לאביו ולאמו לא התאמה, ומן המקדש לא יצא ולא יחלל את מקדש אלוקיו, כי נזר שמן משחת אלוקיו עליו, אני השם. כותב החינוך במצווה ריש עין, שהכהן הגדול, הוא, ברגע שהוא התמנה להיות כהן גדול, הוא נפרד מהמשפחה שלו. הוא נפרד מהמשפחה שלו, הוא התרומם לדרגה מאוד גבוהה, כותב החינוך, הוא התפשט לגמרי מטבע בני אדם, וישכיח מליבו כל עסק העולם הנפסד. ועל חברת הקרוב אליו לא תפקה, כי הוא כבר נפרד ממנו בעודו בחיים. אז הוא עלה והתעלה והגיע לפסגות בעודו בחיים. עד כאן הדברים שכותב ספר החינוך במצווה ריש עין. אז הכהן היות והוא התרומם, אז הוא לא נטמע, אין לו שום קשר עם טומאה, הוא לא יוצא מן המקדש, ועובד כמו שאומר רש"י, עובד מקריב אפילו עונן. כהן אדיוט שעבד עונן, פסול, אבל כהן גדול, אומרים חז"ל, ולא יחלל מקדש אלוקיו, שאינו מחלל בכך את העבודה שהתיר לו הכתוב. עד כאן הדברים שקשור לגבי הכהן הגדול. אני רוצה ברשותכם לעמוד על פסוק נוסף לפני שנגיע לגופו של דבר. בא ספר שמן ראש ושואל על הפסוק שמופיע כאן מיד אחרי שהתורה מדברת על איסור טומאה לכהנים ולשיבת הקרובים מותר לו. במי מותר לו להינשא, אומרת התורה, הוא יכול להינשא רק לאלמנה כהן אדיוט. אבל אישה שהיא גרושה או אישה זונה בחללה לא ייקחו, ואישה גרושה מאישה לא ייקחו, כי קדוש הוא לאלוקיו. אומרת התורה, בקידשתו, מה זה בקידשתו? אומר רש"י על כוחו, שאם לא רצה לגרש על כהו ויסרהו עד שיגרש. זאת אומרת, חייבים לקדש אותו. גם אם הוא אומר, אני לא רוצה להתקדש, אני רוצה להיות נשוי לגרושה. אומרת התורה, בקידשתו, בכוח. למה? כי את לחם אלוקיך הוא מקריב. קדוש יהיה לך, כי קדוש אני השם מקדשכם. אומרת התורה, תדע לך שהכהן יש לו מעלה, שמה? כי את לחם אלוקיך הוא מקריב, קדוש יהיה לך, כי קדוש אני השם אלוקיכם. ממשיכה התורה ואומרת לגבי הנושא הזה, תדע לך שהכהן, התפקיד שלו להיות קדוש ולייצג את עם ישראל. אומרת התורה, קדושים יהיו לאלוהיהם, ולא יחללו שם אלוהיהם, כי את אישי השם לחם אלוהיהם הם מקריבים והיו קודש. שואל הספר שמן ראש, אם כתוב קדושים יהיו לאלוהיהם, אז ודאי שלא יחללו שם אלוהיהם. אם אתה מדבר שהם צריכים להיות קדושים, אז ודאי שלא יחללו את זה, כי אם הם מחללים, אז הם אלה, הם לא קדושים. אם אתה אומר תשמור שבת, התורה לא כותבת תשמור שבת ואל תחלל שבת. אם אתה אומר צריך לשמור שבת, אז אם אתה מחלל שבת, אתה לא שומר. למה צריך לומר תשמור שבת ואל תחלל שבת? אם כתוב קדושים יהיו לאלוהים ולא אחד ממילא, לא יחללו את שם אלוהים. דבר נוסף הוא אומר, כי את אישי השם לחם אלוהים הם מקריבים והיו קודש. יש לנו גם אישי השם וגם לחם. מה זה גם את אישי השם ולחם אלוהיהם הם מקריבים והיו קודש? שואל הספר שמן ראש, מה הכפילות שיש כאן? הוא אומר תשובה מאוד מאוד מעניינת. אומר הספר שמן ראש, בוא תראה, הכהן העבודה שלו כידוע לכולם זה הקרבת קורבנות על המזבח. כבר הזכרנו פעם, רק נזכיר את זה לזיכרון כולל, שלכהן קוראים כהן. למה השם של כהן נקרא כהן? מה זה השם שלו? למה קוראים לו כהן? הפעם הראשונה שמופיע כהן, מופיע אצל מלכי צדק. ומלכי צדק, מלך שלם, הוציא לחם ויין, והוא כהן לאל עליון. למה מופיע כהן? למה קוראים לו כהן? ככה שואלים המפרשים. ראיתי בספר אורי ואישי, שאומר תשובה מאוד מעניינת. כתוב ברבותינו, המהר"ל, רש"י והמהר"ל, בחלום הסולם. אומרת התורה, והנה חל הסולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, אומר רש"י, השיפוע שלו נמצא בבאר שבע, אומר רש"י, אמצע איתו נמצא בירושלים, וראשו מגיע השמיימה. על פירוש דבר, איפה? הוא יושן איפה? הוא יצא מבאר שבע, יצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. אז הוא יצא מבאר שבע. איפה אמצע הדרך? ירושלים, זה אמצע הסולם. הסוף של הסולם נמצא איפה? בשמיים. אומר הספר אורי ואישי, דבר נפלא. מה ההבדל, מה המקור, מנקודת האפס שנקראת באר שבע, עד השמיים, שזה סוף הסולם. כמה מדרגות זה? השמיים נקרא 50, זה השער השמיים. שער השמיים נקרא 50. 50 שערים
ישנם. אז מכאן, מכאן, נקודת האפס של הקרקע כאן, עד השמיים, זה 50 מעלות. בית המקדש נקרא נקודת ה-25, כי זה אמצע השיפוע. אם אתה אומר שיש סולם, והסולם מתחיל מאיפה? מבאר שבע, אמצע איתו נמצא בירושלים, והסוף שלו נמצא בשמיים, אז זה השיפוע. אז השיפוע הוא 50 מדרגות. אם הנקודת תחילת השיפוע הוא 0, אמצע השיפוע הוא 25, הסוף שלו 50. אתה יוצא מבאר שבע עם קורבן, אתה יוצא מבני ברק עם קורבן, אתה יוצא מחיפה עם קורבן. הקורבן שיצאת עם נקודת 0, זה כאן. אתה עולה לירושלים, ירושלים נקרא בשם 25, ואני והנער נלכה עד, מה זה כה? 25. כה תברכו את בני ישראל, אמור להם. אז אתה הולך לירושלים, ירושלים נקראת בשם 25. לא כתוב אני והנער נלכה עד פה. כתוב אני והנער נלכה עד כה. כמה זה כה? 25. מה עושה הכהן? לוקח את הקורבן ושוחט אותו, מעלה אותו על המזבח, וזה עולה לריח ניחוח, היא שאלה השם, איפה נמצא הקדוש ברוך הוא, איפה הוא? בשער? 50. כיסא הכבוד הוא שער ה-50. אז הקורבן עולה מ-25 ל-50. לכן קוראים לו כהן. מה זה כהן? כמה זה? 25. לאיפה הוא מעלה את זה? ל-50. אז לכן קוראים לו כהן, כי הוא מעלה את הקורבן מ-25 ל-50. תשאלו עכשיו את כל הכהנים למה קוראים לו כהן, נגיד כי אבא שלי כהן. הוא לא יודע למה הוא כהן, אבל זאת הסיבה, כי הוא מעלה את הקורבן מ-25 ל-50, לכן הוא נקרא בשם כהן. מה התפקיד שלו? להקריב קורבנות על המזבח. אומרת הגמרא במסכת כתובות, אומרת הגמרא, מה זה ראשי תיבות של מזבח? אומרת הגמרא, מזבח, מה הוא עושה? מזיח, הכוונה מבטל גזרות רעות מעם ישראל. מזין, אומרת הגמרא, בזכות הקורבנות יורד לעולם תזונה. הקורבנות שבאים עם הרכיבי מזון, יש בהם גם בעלי חיים, יש בהם גם צמחים, יש להם גם מן הצומח, מביאים שם סולת, שמים שם שמן, יש שם יין, כל מיני דברים שמקריבים, ויש שם גם מלח, וזה החלק של הדומם, אז מעלים את כל הסוגים של הנמצא שם, אז הכל עולה, וזה משפיע הקורבנות. הקורבנות משפיעים שפע לעולם. אז מה זה עושה הקורבנות? דבר ראשון הוא מזיח, דבר שני מזין, והדבר שלישי, אומרים חז"ל, הוא מחבב את ישראל לאביהם שבשמיים, ודבר רביעי אומרת הגמרא, הוא מחבר עוונותיהם של ישראל. אז מה יש לנו? ארבעה דברים שיש במזבח. כך אומרת הגמרא, כתובות דף י, נפלא ביותר. פירוש הדבר, שהכהנים שהם שלוחי דרחמונה, הכהנים של השלוחים של הקדוש ברוך הוא, תפקידם לכפר עוונותיהם של ישראל ולהוריד שפע לעם ישראל ולגרום לקירוב בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. מה כתוב כאן? שהקורבנות יש להם כוח לבטל גזרות רעות. בוודאי בעת הזאת שכולנו נמצאים בשעה קשה לעם ישראל, כולנו צריכים לדעת להתחזק באמירת קורבנות. אמירת קורבנות בבוקר, אמירת קורבנות במנחה. אמירת קורבנות מביאה להרבה השפעות טובות על עם ישראל. ודאי בעת הזאת צריכים להתחזק גם בנושא של אמירת קטורת, ועוד כהנה וכהנה דברים שמחזקים כל מיני דברים בחיבור שבהקדוש ברוך הוא לבין כנסת ישראל. טוב, אומרת הגמרא במסכת מנחות, כותב הרמב"ן בתחילת חומש ויקרא, אומרים לנו רבותינו, דע לך, הקורבנות לא מקריבים לשום שם, כותב הרמב"ן בויקרא פרק א', פסוק ט' כמדומני, כותב הרמב"ן, ולא תמצא ענייני הקורבנות בשום שם, לא בשם אלוקים, ולא בשם אלוקיך, ולא בשם שינדלדיות, ולא צבקות. לגבי המזבח יש רק שם אחד, שם הוויה, יוד, ה', ו', ה', זה השם. ולכן נאמר בתורה, זובח לאלוקים יוחרם, בלתי להשם לבדו. למה אתה מקריב? אסור לסבוח לאלוקים, רק למה? לשם השם, להוויה. מה זה השם הזה שאין בו לא כל ולא אלוקיך ולא אלוקים ולא צבקות ולא שקי, רק שם הוויה. מה מסמל שם הוויה? שם הוויה מסמל רחמים. אומר הספר שמן ראש, רעיון מאוד מאוד יפה. הוא אומר, יש שני שמות שמייצגים דין ושתי שמות שמייצגים רחמים. השם שמייצג רחמים, ידוע לכולם, נקרא בשם שם הוויה. ה' ו' י' ה'. זה השמות, שם הוויה, זה השם שלו. טוב,
השם הוויה מספרו 26. יש עוד שם שמייצג רחמים, הוא שם של א' למד. א' למד, מטוב חסד כל כל היום. חסד כל כל היום. כל השם ויאר לנו, ישרו חג באבותים על קרנות המזבח. כל ביחד עם הוויה, כל הוויה ויאר לנו, ישרו חג באבותים על קרנות המזבח. זאת אומרת ששתי השמות האלה, של כל ביחד עם הוויה, מביאים רחמים על עם ישראל. ישנם שתי שמות שמביאים דינים על עם ישראל. השם הרשחת נקרא בשם א' למד ה' י' מ', השם הזה מספרו 86, וכאשר אתה חותך את שם ההוויה ומשתמש רק באותיות י' ה', אתה מושך עליך דינים. למה? כי כתוב יסור ישרני יא, ולמוות לא נתנני. אז השם הזה מסמל דינים. אז יש לך אלוקים, ואם אתה חותך את שם השם ואתה עושה ממנו רק י' ק', אתה מושך עליך דינים. רבותיי, אם ככה נוכל להבין דבר נפלא. אני חוזר שוב כדי לבסס את הרעיון. השם הוויה מספרו 26, השם א' למד מספרו 31, ביחד 26 פלוס 31 כמה זה? 50. ו השם אלוקים מספרו 86, תוסיף על זה י' ואחריו את האות ה', זה מספרם 15. 86 ועוד 15 כמה? 101. אומר הגאון מבילנה, בלעם רוצה לקלל את ישראל. שבלעם רוצה לקלל את ישראל, הוא מנסה ולא הולך. מה הוא רצה לקלל? הוא רצה לקלל אותם או בשם אלוקים, או בשם י' ק', זה מה שהוא רצה לקלל. אבל הקדוש ברוך הוא לא נתן לו. מה הוא אומר לבלק? הוא אומר לו, תשמע, אני לא יכול לקלל. למה? לא אוכל לעבור את פי השם, מה לעשות? לעשות קטנה או גדולה. מה זה לא אוכל לעבור את פי השם? לעבור את פי השם, לעשות קטנה או גדולה. הוא אומר, תשמע, אני רציתי לומר אלוקים מלא. הקדוש ברוך הוא לא נתן לי. הוא אמר, אתה לא תוציא מהפה שלך רק את המילה כל. אני רציתי להגיד מה? את השם י' ק', כדי שעשית עליהם כללה. הוא אומר לי, לא, אתה תגיד רק י' ק' ו' ק'. אז הוא אומר, לא אוכל לעבור את פי השם, לעשות קטנה מאלוקים לעשות א' למד. זה מה שאני רציתי לעשות גדול. הוא אומר לי, לא, אתה תגיד רק קטן. זה מה שהוא אומר. ומה אני רציתי, מה? רציתי לעשות משם הוויה, רציתי לעשות קטן. הוא אומר, לא, אתה תגיד רק גדול. הוא אומר, לא אוכל לעבור את פי השם, לעשות קטנה או גדולה. מה רציתי? משם הוויה רציתי לעשות קטנה, ומשם אלוקים רציתי לעשות גדולה. מה אומר? מה אקוב לא קבו אל, ומה אזום לא זעם השם. הוא אומר, הוא לא נותן לי. הוא אומר, את אשר ישים השם בפי, אותו ישבור לדבר. מה הוא שם לי בפה? רק את השם א' למד, שהוא שם של רחמים, את השם השני, י' ק' ו' ק', שגם הוא שם של רחמים. לא נותן לי. אני רציתי לקלל אותם במה? באלף למד. זה מה שרציתי לקלל אותם מאלף למד, ה' י' מ', הוא לא נותן לי, אומר רק אלף למד. אני רציתי מה? לצמצם את הוויה ל-י' ק', הוא גם לא נותן לי. אז אומר, לא אוכל לעבור את פי השם לעשות קטנה מהוויה, או גדולה מכל, גם זה הוא נותן לי. אז זה מה שאומר, מה אקוב לא קבו אל, ומה אזום לא זעם השם. יפה מאוד. למדנו מכאן שהשם כל, שמספרו 31 פלוס הוויה, כמה זה? ביחד זה 57. כמה הגימטריה של מזבח? מזבח גם כן גימטריה 57. זה הגימטריה שלו, נכון? מם 40, ב' וח' 10, ביחד יש לך 50, ועוד ז' 7, 57. יפה מאוד. אז השם א' למד פלוס הוויה, שמות של רחמים, נותנים לך מזבח. כשאתה לוקח את השם א' למד ה' י' מ', בצירוף מה? י' ה'. כמה זה ביחד? 86 ועוד 15, כמה זה? 101. 101 זה שני שמות שמהווים דינים. כנגד זה יש מלאך שמגן עלינו מן הדינים. איזה מלאך מגן עלינו מן הדינים? איזה מלאך? מיכאל. מה הגימטריה של מיכאל? 101. אז מיכאל הוא העומד המקטרי, הוא העמק ומסנגר עלינו. לכן אומרת הגמרא, שלמעלה יש מזבח בנוי, ומיכאל עומד ומקריב שם קורבנות. אז מיכאל הוא 101 מגן עלינו. אומר הספר שמן ראש, מה ההבדל בין 101 ל-57?
כמה הבדל? בבקשה, תעשו 101 פחות 57. מה? 44. מה זה הגימטריה של 44? דם. דם זה 44. אומר, תשמע, אם יש רחמנא ליצלן דינים על ישראל, מה זה דינים? משוך עליהם שם א' ל' י' מ', זה שם של דינים. משוך עליהם י' כ', יסור ישרה נהיה, ולמוות לא נתנני. אז מה יש לך? יש לך עוד 15. כמה זה? 101. איך תשתיק את מידת הדינים? איך? תשים דם על המזבח של הקורבנות. אם תשים את הדם על המזבח, תפחית את הדם מהשם 101, אז קיבלת את המספר של 57. אז מה זה נהיה? מזבח. מה זה מזבח? שם הוויה ביחד עם שם של א' ל'. אם אתה שם הוויה ביחד עם זה, אז המזבח מזין, המזבח מפרנס, המזבח מגן. למה? כי אם יש לך שם של הקדוש ברוך הוא מתוח עליך, אם יש מידת הדין מתוחה, מה צריך לעשות? אתה שם את הדם על המזבח. מה הדם של המזבח? הדם של המזבח מוריד לך 44 ממידת הדין. אם אתה מוריד 44 מהדין, גימטרי הדם, אז מה קיבלת? קיבלת מספר של 57, זה המזבח. אז זה הכוח של המזבח שיש לך. אם ככה, בסייעתא דשמיא, אומרת התורה בפרשת אחרימות. מה אומרת התורה בפרשת אחרימות? בפרק י' ז', בפרק י' ז', פסוק ד', בואו נראה מה אומרת לנו התורה, שם באיסור של שחוטי חוץ. אומרת התורה, נקרא את הפסוקים בפנים, בסייעתא דשמיא. אומרת התורה, שחוטי חוץ, ואת פתח אוהל מועד לא הביאו, איש איש מבית ישראל, אשר ישחט שור או כסף אוהד במחנה, או אשר ישחט מחוץ למחנה, שחוטי חוץ, ואל פתח אוהל מועד לא הביאו, הוא לא הביא אותו להקריב קורבן, להביא שלמים ולקבל לאכול, אלא הקריב אותו בחוץ. מה כתוב? דם יחשב לאיש ההוא, דם שפך. למה דם שפך? אומר, אם היית שם את זה על המזבח, אז מה היה קורה? היית מוריד במידת הדין 44. אם היית מודין 44, היית מביא על עם ישראל רחמים. אתה לא עשית את זה. אז מה? דם יחשב לאיש ההוא, דם שפך. ולכן מה? ונחת האיש ההוא מקרב עמו. לכן מה? צריך להיזהר, הוא אומר, שאתה לא תבזבז את הדם, אלא תקריב אותו לפני הקדוש ברוך הוא, בכך להמתיק את הדינים. כי המזבח, אומרת הגמרא, יש לו תפקיד שמה? המזבח מזיח, המזבח מזין, המזבח מחווה והמזבח מחפר. הכל יש לך שם. עד כאן הדברים. אם ככה נוכל רק לצרף עוד צנצן אחד לפני שניכנס. אומרת הגמרא, אל תאכלו על הדם, אומרת הגמרא, אל תאכלו קודם שתתפללו על דמכם. גמרא במסכת ברכות. אומרת הגמרא, אל תאכלו על הדם, אל תאכלו לפני שאתם מתפללים על דמכם. לא לאכול לפני התפילה. יש הרבה אנשים שאוכלים קצת אוכל לפני שהולכים להתפלל, בעיקר בשבת קודש. יש אנשים שמתחילים להתפלל ב9, אז מרשים לעצמם לאכול משהו, מה שנקרא, לטעום על הבוקר. יש אנשים כאלה, אז כתוב שחולים שצריכים משהו מתוק, אני יודע, צריכים לקחת זה, אז מותר להם, יש כאלה, התירו להם. אבל יש אנשים שאומרים, כן, אבל צריכים משהו, שיהיה איזה משהו, עוגת גבינה, לא דיברנו על כבד קצוץ, אבל משהו, עוגת גבינה בקטנה. אז זה מה שנקרא, יש חתיכה קטנה, אבל לפעמים קטונו שהיא ארוכו, יש כזה מושג כזה. לפעמים קצרה שהיא ארוכה וארוכה שהיא קצרה. אז צריך לדעת, אסור לאכול לפני שאתה מתפלל לדמכם. זה מה שכתוב כאן. למה? פשוט מאוד. התפילה, מה נחשבת? כקורבנות. זה הקורבנות. אם אתה לא מתפלל, לא הקרבת על המזבח. אם לא הקרבת על המזבח, אתה מושך עליך דינים. אומרת התורה, אל תאכלו על הדם, אל תאכלו לפני שמתפללים על דמכם. למה? כי קודם שמקריבים על המזבח דם, אז מה יש לך? שם של 101. איזה שם? אלוקים ביחד עם י' ק'. אז זה 101. 101 זה דין. צריכים את המלאך מיכאל שיבוא להגן עליך. אז לכן אומרת התורה, תתפלל. אם אתה מתפלל, אתה שם את הדם על המזבח. אם אתה שם אדם מזבח, אתה יכול עכשיו להקריב, כי התפילה של האדם במקום קורבנות. אז לכן אלה הדברים שאומר הספר שמן ראש לבאר את הדברים. טוב, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה להיכנס ליסוד שכל כולו לקוח מספר נפלא שנקרא בשם מי השילוח מאיזוויצה. מי השילוח מאיזוויצה היה אדמור גדול מאוד, הרבה של רבי צדוק הכהן מלובלין, קראו לו הרב ליינר,
זכר צדיק לברכה, בפרשת השבוע הוא כותב רעיון מדהים, מדהים ביותר. אני רוצה לעמוד על הדברים שלו, אני כבר אומר, אי אפשר להקיף את זה בשיעור אחד, אבל לפחות את היסודות הנפלאים שלו, אני רוצה לעמוד עליהם, דבר דבור על אופנם, ויש לנו כאן דבר מדהים. הוא שואל שאלה מאוד פשוטה. המבנה של הפרשה שלנו, מבנה מאוד מאוד משונה, הייתי אומר כך. למה? התורה מתחילה בדיני כהנים. התורה מתחילה בתחילה בענייני פטירת בני אדם. בני אדם נפטרים, כהן מותר לו להתאמה, אסור לו להתאמה. הנושא השני, תומעת כהנים. הנושא השני, סליחה, מומי כהנים. זה הנושא השני, מומי כהנים. הדבר השלישי, תומעה שכהן נטמע, נגע בשרץ, נמצא באוהל המת, כל מה שקרה באמצע, נהיה מצורע, כל מיני תומות. לאחר מכן עוסקת התורה במומי בהמות. מומי בהמות. לאחר מכן עוסקת התורה בקורבן תודה, שאדם מקריב אותו, אומרת התורה, לרצונכם תזבחו. מה זאת אומרת? אומרת התורה, כשאתה זובח אותו, צריך לחשוב שהזביחה הזאת נעשית רק ליום ולילה, שלא תחשוב שזה שני ימים ולילה אחד, אחרת זה יהיה פיגול. אלה הדברים. מה מופיע בהמשך? בהמשך עוסקת התורה בפרשת המועדות. מה מועדות? פסח, שבועות, ראש השנה, כיפור, סוכות. הנושא, באותו פרשה, כהנים ביחד עם המועדים. גמרת את המועדים, מה הנושא הבא? לך, שמן, שמן ולחם הפנים. אומר הרוקח, שמן כנגד חנוכה. חנוכה, הלחם הפנים כנגד פורים. אז יש לך גם חנוכה ופורים, אומר הרוקח. אז גם זה נכנס כאן. לא רק המועדות מדאורייתא, גם מועדות מדרבנן. מה אחרי זה? מגדף. המגדף. מה זה מגדף? אלוקים יצילנו. בא בן אדם לעולם, בשנת 2449 לבריאת העולם, פעם ראשונה שמן דהוא מוציא גידוף על מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. לא היה מעולם דבר כזה. ועוד בעם ישראל, אדם עומד ומגדף. למה גידף? איך גידף? מה קרה? צריך ללמוד רש"י וכל המשתעפים שם. טוב, עד כאן הדברים. שואל הספר מאה שילוח, ותכף נרחיב את הדברים. תסביר לי, מה הקשר? מה הקשר? אני לא נכנס למכה בהמה ישלמנה, מכה אדם יומת שמופיע בהמשך של הפרשה, ואחרי זה הוציא אותם גדף. כל הסדר משונה, בעיקר שחזל הקדושים אומרים שפרשת המגדף והמקושש הייתה באותו זמן, כך אומרים חזל. איפה נמצא פרשת המקושש? בפרשת? שלח. אז למה אתה לא כותב? אם זה היה אחד סמוך לשני, תכתוב אותו גם כן שם. מה נכנס עכשיו פה פתאום? אם אתה אומר שניהם היו באותו פרק זמן, מה נכנס? אז מי שלמה למאן דאמר שהוא לגלג עד לחם הפנים? אתה יכול להגיד, התורה מדברת על לחם הפנים. אבל למאן דאמר שבכלל הוא לגלג על מה? שלא נתנו לו חנייה בשבט דן. אם זה הסיפור, אז מה זה נכנס לכאן? עדיין לא חילקו, אנחנו לא נמצאים. והחלוקה לשבטים נמצא בתחילת חמוש חומש במדבר. אז מה נכנסת לכאן? טוב, הנושא רחב, כמובן צריך להרחיב. מה נכנס לכאן? מכה בהמה ישלמנה. ומכה אדם, שן תחת שן, רגע, תכניס את כל זה פרשת משפטים, עם נזק שד, ריפוי, שבט בושת. מה הולך כאן בכל המבנה של הפרשה הזאת? המבנה הזה נראה דורש דרשה. כך הייתי מגדיר את הדבר. טוב, בואו נתחיל ברשותכם, דבר דבור על אופנה בסייעתא דשמיא. כותב הספר מהשילוח. הפרשה הראשונה בתורה, התורה מדברת כאן בפרשה על דיני תומה. אדם שלו עלינו נפטר אחד הקרובים שלו. נפטר לו אבא, אמא, אח, אחות, בן, בת, אישה. אלה שבעת הקרובים שכהן גדול נטמא. אומר הספר מהשילוח. זה אחד הדברים שבני אדם יש להם טרוניה על הקדוש ברוך הוא. אדם שמאבד, רחמנא ליצלן, אחד מקרוביו, מאבד את אחד הקרובים שלו. הדבר הזה מביא עליו לטרוניה. ריבונו של עולם, למה? למה? למה לקחת את הבן שלי, רחמנא ליצלן? למה לקחת את אחותי? למה לקחת את אבא שלי? למה לקחת את אמא שלי? אז אני לא מדבר על אחד שאבא שלו היה בן 117. מדבר על רחמנא ליצלן, אחד שאביו נפטר בקיצור ימים ושנים. הוא שואל למה? למה ריבונו של עולם? למה אני צריך לאבד את אבא שלי? כמו ששאל אותו ינוקה. אתם זוכרים, הינוקה שם
בזוהר הקדוש. הוא נשכב על הפה שלו ואמר, ריבונו של עולם, כתבת בתורה שלח, תשלח את האם, למה לקחת את אבא שלי? קח אותנו ותשאיר אותו. ככה הוא שאל. אז יש לי ילד, יש לו שאלות. הוא אומר, למה אבא? תסביר לי למה. אבינו שבשמיים, אתה אוהב אותנו. אז למה לקחת את הקרוב משפחה? השאלה הזאת צצה ועולה. כאשר רחמנא ליצלן, אבא נאלץ לקבור ילד, אלוקים יצילנו. כמה הורים קברו ילדים השבוע הזה? כמה הורים קברו ילדים? כמה? 10, 5, 15, השם ירחם, השבוע הזה. כמה? לא שאלה, ריבונו של עולם, למה? על מה ולמה? זאת השאלה, כל אחד שואל את עצמו. על מה ולמה? שאלה שכל אחד שואל את עצמו. אומר הספר מהשילוח, התורה פותחת בנושא טומאה למת, כיוון שזה דבר שמעורר תערומת. ריבונו של עולם, תסביר לי, מה עשית? בחז"ל הקדושים מופיע ממדרש, המדרש נמצא בפרשה, בראשית רבה, פרשה סמך ב'. מספרת הגמרא, יש מחלוקת שמה, מי איזה אנשים ישבו תחת עץ תאנה. מביאה הגמרא שלוש דעות. אחד אמר, אומרת הגמרא, רבי חייא רבא ותלמידיו ישבו שם, רבי חייא הגדול. אחד אמר, רבי עקיבא ותלמידיו. ואחד אמר, רבי יוסי בן חלפתא ותלמידיו. זה לא משנה לנו מי היה. מביאים שם שלוש דעות בחז"ל, מי ישבו ולמדו תחת עץ תאנה. עץ תאנה, כידוע לכולם, יש לו הרבה צל. הוא מצל, ואנשים יכולים לשבת תחת עינה. מספר המדרש, הם ישבו תחת עינה ולמדו. מה הם שמו לב? שעוד לפני שהם באים, מגיע בעל הבית של התאנה וגוזר את כל התאנים מהעץ. פשוט הוא מגיע על הבוקר, נגיד הם מתחילים ללמוד אחרי ותיקין. ותיקין, התפילה נגמרת בערך ב-6:15, 6:20 היום. הנץ היה 5:43. אתה בא בערך 6:15, היום קצת יותר, היה בהב. אז גמרו קצת יותר מאוחר, טוב, אז גמרו את התפילה, 6:30, 6:45. אז הם הגיעו ללמוד ב-8, אז מה עשו? הוא חוזרים, רואים שכל התאנים, מישהו הוריד אותם, יפה מאוד. הם החליטו שמה? שהבעל התאנה חושד שמה? שאם הוא לא יוריד את התאנים ב-7:00, הם פשוט תפלחו כמה תאנים, רבי עקיבא ותלמידיו, או רבי חייא הגדול ותלמידיו, ככה הוא פחד, אז הם דמיינו לעצמם, שהוא פשוט חושד בהם שהם גנבים. אז מה הם עשו? עברו לצנה אחר, אומר, עזוב, למה צריך לשבת פה אצל מישהו שחושד שאנחנו גנבים? נלך עכשיו למישהו אחר, שם יש עוד צנה, נשב אצלו, בואו נראה אם גם הוא זומר. יפה מאוד. למחרת הוא בא, הוא חוזר, הוא רואה שהתנאים לא יושבים שם מתחת לעץ. הוא ניגש אליהם, הוא אומר, למה אתם עשיתם לי את זה? אומר, מה זאת אומרת, מה עשינו לך? למה עזבתם? היה מצווה בידי שאנשים יושבים תחת עץ תאנה שלי ונהנים מהעץ שלי, ויושבים ולומדים, אז יש לי זכות שתלמידי חכמים יושבים תחת צילי ונהנים מצל האילן שלי. היות והם נהנים מצל האילן שלי, אז זה אומר, חבל, לקחתם לי את המצווה הגדולה הזאת. אמרו לו, אנחנו לא הלכנו משם סתם, הלכנו משם כי ראינו שאתה גוזר את התאנים, וכנראה שאתה מפחד שאם אנחנו נשב שם, אז מישהו ייקח שם איזה תאנה וייתן ביס, אז לכן, אומר, חס וחלילה, למה אני לוקח את זה? אני מוריד את זה מסיבה פשוטה, כיוון שאם זה יישאר עד אחרי זריחת הרמה, כאשר השמש תזרח על התאנים, יתחיל לצאת מזה דבש, ויבואו מלא סבובים, ואתם יצטרכו להביא מנורה כחולה, ולשים שם תרסיס נגד ג'וקים. אני בא ב-7, מוריד את זה, חוסך לכם התמודדות עם ברחשים וג'וקים שיבואו שם. ככה? יפה מאוד. אז מחר אנחנו חוזרים בעזרת השם תחת העץ. מה עשה? חזרו התלמידי חכמים תחת העץ, מה הוא עשה? השאיר את התאנים. השאיר את התאנים, אומר, אתם לא מאמינים לי? בבקשה, תהנו יום אחד מהתאנים. השאיר אותם, זרחה השמש, אומרים חז"ל, ומה קרה? כל העץ התמלא זבובים, אמרו, איי, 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 כמה צודק הוא בעל התאנה שלוקט את התאנים בזמן. כמה הוא צודק. שבא ללקוט אותם עוד לפני שמגיעים כל הג'וקים, אז ככה הוא בא וקוצץ אותם בזמן. מה הם לקחו מזה מסקנה? כאשר אתה רואה שהקדוש ברוך הוא לוקח מישהו לפני הזמן, הוא אומר, אל תשאל למה הוא לקח לפני הזמן. יודע בעל התאנה מתי ללקט את התאנה. בעל התאנה כביכול הקדוש ברוך הוא. הוא יודע מתי לקחת את התאנים, ואם הוא לוקח תאנה, הוא אומר, רגע, למה לקחת את התאנה? מה קרה? הוא עושה הכל בין 72, למה לקחת אותו? תאמין לבעל התאנה שיודע מתי ללקוט אותה. אז הוא יודע, וזה מה שנאמר,
דודי ירד לגנו להרוגות הבושם. עד כאן דברי המדרש מופיע בכמה מקומות, בראשית רבה סמך ב', מופיע בירושלמי בברכות, מופיע במדרש בשיר השירים, בהמון מקומות מופיע הסיפור הזה. דבר ראשון, אדם שמאבד אחד מקרוביו צריך לדעת, הגיע זמנו, נאמן הוא בעל התאנה ללקוט את התאנה בזמנה. עד כאן הדברים. תאנה, טענה מספר 2, תואנה מספר 2, תרעומת מספר 2, אומר הספר מהשילוח, זה אדם שלא עלינו ולא על אף אחד מישראל, נולד בעלמום, נולד בעלמום, חסר לו אחד האיברים, רחמנא ליצלן, יש לו איבר פגום, והיות ויש לו איבר פגום, הבן אדם עד יום מותו סוחב תיק של איבר פגום, יפה מאוד, התורה מדברת על מומי הכהנים, על זה התורה מדברת. כמה כהנים, כמה מומים יש לכהנים? כמה מומים? אז בואו נראה רמב״ם, רמב״ם. כותב הרמב״ם, זה נמצא בהלכות ביאת המקדש בפרק ו. הרמב״ם מדבר שמה על כל מיני מומים שישנם. יש מומים קבועים ויש מומים עוברים, וכותב הרמב״ם שכל המומים שכתובים כאן בתורה זה רק דוגמאות למומים. הוא אומר, יש שלושה סוגי מומים, אומר הרמב״ם פרק שישי, מלכות ביאת המקדש פרק ה. שלושה מיני מומים הם. יש מומים שהם פוסלים, פוסלים את הכהן מלעבוד ומהבהמה להיקרב. ויש מומים שפוסלים באדם בלבד מלעבוד, ואת הבהמה לא פוסלים מלקרב. ויש מומים שאין פוסלים, אבל מפני מראית עין אמרו כהן שיש לו את אלה, אינו עובד. מה זה? זה הכהן שאין לו ריסים, ריסים אין לו, ואין לו שיניים. כהן בלי שיניים זה לא מום, אבל הוא לא עובד. הוא לא עובד, וכהן שאין לו ריסים, הוא גם לא עובד. אבל זה שינוי. כהן שבעל מום שעבד, אז הוא חייב מיטה. אם זה מום קבוע, חייב מיטה. אבל כאן, המום הזה, אם הוא עבד, לא פסל, העבודה שלו לא נפסלה. אסור לעבוד ככה, העבודה לא נפסלה. עד כאן הדברים שכותב הרמב״ם. רבותיי, כותב הרמב״ם, כל המומים הפוסלים באדם ובבהמה, 50. מומים משותפים לאדם ולבהמה, 50. וזהו פרטם. אז בפרק שביעי, הרמב״ם מונה את כל מה שיש כאן, 70. כותב הרמב״ם בהמשך, כל המומים המיוחדים באדם, 90. מומים שהם רק לבני אדם, 90. מומים משותפים לאדם ולבהמה, כמה זה? כמה? 50. מומים רק לבן אדם, 90. כמה זה 50 ועוד 90? כמה? 140. 140. כותב הרמב״ם בכל בהלכות ביאת המקדש פרק ח' הלכה י"ז, נמצאו כל המומים הפוסלים בכהנים 140. הרמב״ם עושה לנו סיכום, כל המומים הפוסלים באדם ביחד, גם מומים משותפים לו ולבהמה, מומים של האדם בלבד, ביחד 140. הגאון מבינה חולק עליו ואומר שישנם רק 86 מומים. גימטריה מום. כמה זה מום בגימטריה? 86. אז רק 86 מומים קבועים, ועוד 2 שזה ריסים ושיניים, שזה מומים נוספים. זה לא מום, אבל מה שנקרא, זה לא נאה כך לעבוד בצורה הזאת. אלה הדברים של הגאון מבינה. טוב, אלה הדברים בסייעתא דשמיא, מנינו פה את מספר המומים. אומר הספר מהשילוח, בוא נראה, כאשר בן אדם נולד, והוא נולד באלמום, יש לו טענה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה נולדתי באלמום? מה זה? מה פתאום נולדתי באלמום? מה זה הפרשה הזאת, נולדתי באלמום? זה השאלה. אני, האחים שלי עובדים, ואני לא יכול לעבוד. למה? הם ברוך השם בריאים, ואני נולדתי מחוצר אצבע, נולדתי מחוצר איבר, לא יכול לעבוד. גם אם אדם נולד עם 6 אצבעות, אומר הרמב״ם, גם הוא לא יכול, אם יש לו את המספר הנוסף, הוא לא יכול לעבוד. מה צריך לעשות? אלא אם כן הוא הוריד את האצבע הנוספת. מה אכפת לך שיהיה לו עוד אצבע? לא, זה מום. אדם צריך להיות 5, אז יש 5, אין 6. אלה הדברים שכותב הרמב״ם. הוריד, הלך לכירורג, הוריד אותו, אתה יכול לחזור לעבודה. זה נקרא מום עובר. אלה הדברים שהרמב״ם, טוב, צריך לקרוא את הרמב״ם על כל הפרטים שלו. התערומת השנייה, כותב מהשילוח, מה זה? אדם שנולד בעמום. תרעומת מספר 3 זה טומאת כהן. מה הכוונה טומאת כהן? כהן הכין את עצמו לעבודה. ברגע שהוא הכין את עצמו לעבודה,
ולא יכל לעבוד. אלה הדברים שכותב. רבותיי, אני רוצה בשותכם לעמוד על נקודה. צריך לדעת שהתערומת הזאת של כהן שנולד בעלמום, זה לא רק תערומת של כהן. התורה כאן מדברת על כהנים, אבל זה תערומת של כל בן אדם. כל בן אדם שנולד בעלמום, מסיבה כזו או אחרת, לא יכול. אז אם זה אדם מבוגר שקיבל פתאום מום, אז זה מה שנקרא כפרת עוונותיו. הוא עשה עבירה מסוימת, ויות הוא עשה עבירה מסוימת, אז זה בא לחפר לו על העוונות שלו. אבל תינוק נולד, נולד מחוסר עבר, חסר לו פתאום כף יד, חסר לו מיד פתאום חצבעות ברגל. הוא נולד מהמום, אז זה לא מום בומבסטי, אבל הוא נולד מה שנקרא, עם מום מסוים. אדם נולד ככה, הוא שואל קודם ברוך הוא למה, מה עשיתי? אז איך אתה מסביר את זה? אתה מסביר את זה תמיד, זה גלגולים, זה משהו מהגלגול הקודם, והסכמת ככה לרדת, שאלו אותך אם אתה מוכן, או שאתה רוצה גיהנום, והסכמת לרדת. כל הדברים כתובים, הכל נכון. אבל שאלות, אומר המאה השילוח, יש לו. אומר לו שם, תסביר לי למה? למה אני סובל? מה מונח כאן? זאת השאלה שלו. טוב. שאלה מספר 3. מדובר כאן אדם שנטמא טומאת כהן. מה זה? אדם הלך ונטמא באחד מהדברים. נגע בשרץ, הוא נטמא. או מת לו באותו בניין שהוא גר, מת מישהו. אז הוא נטמא תוך כדי הזמן שלו טומאה. במה מדובר? אומר מהשילוח, אני רוצה לתת איזה דוגמה. טוב, צריך לדעת שכהנים עבדו בסך הכל יומיים בשנה. יומיים בשנה עבדו הכהנים. צריך לדעת את היסוד הזה. זאת אומרת מה? יש 24 משמרות כהונה. כל משמרת עובדת שבוע בשנה. שבוע בשנה. במשמרת כוללת כמה משפחות. משפחות שונות, כגון מה? ביום ראשון משפחת כהן, ביום שני משפחת קץ, ביום שלישי משפחת קגן, משפחת יום רביעי משפחת כהנה, ביום חמישי משפחת אזולאי. אמרו לי שאזולאי זה משפחה של כהנים, כך אמרו לי, אבל החידה לא כתוב שהוא היה כהן, למרות שקוראים לו רבי דוד אזולאי. מישהו אמר לי שאזולאי זה ראשי תיבות, אישה, זונה וחללה לא ייקחו. כך מישהו אמר לי שהם היו כהנים, ולכן הם ציינו את השם הזה, אבל אני מכיר כמה אזולאי שזה לא כהנים. אז יכול להיות שפעם היה. בג'רבה אמרו לי שם כולם כהנים, נכון? ג'רבה, נכון? כך אמרו. כולם, איך קראו להם? איך קראו להם כולם? בבית ראשון. רק בבית ראשון? איך קראו להם? כהן, אוקיי. אז היה כהן. אז ביום ראשון כהן, ביום שני קץ, ביום שלישי כהנה, ביום רביעי כגן, ביום חמישי אזולאי, וביום שישי קופם כהן. יפה מאוד. ובשבת, מה קורה בשבת? אז רש"י כותב במסכת מנחות שבשבת כולם שווים, כולם יכולים לעבוד בשבת, כך כותב רש"י. ברש"י אחר, בתענית, כותב לא, משפחה שביעית עבדה בשבת, כך כותב רש"י. שתי דעות ברש"י, צריך להבין את החלוקה, אבל זה מה שרש"י כותב. יפה מאוד. רבותיי, בואו ניקח דוגמה. כהן גר בצפת, צפת, עיר הקודש, צפת. אתם יודעים איפה זה? למעלה, ליד רבי שמעון בר יוחאי, שמה, צפת, יפה מאוד. הוא גר שם. ויש לו כהן, יש לו המשמרת שלו, זה שלה, השבוע, זה המשמרת שלו, פרשה סמואל, יפה מאוד. הוא כדי להגיע לזמן של המשמרת בית אב שלו, מתי הוא צריך לצאת? השבוע, שבועיים קודם, עולה, אין אוטובוס 958, איך הוא נוסע? לוקח חמור, עולה על חמור, לוקח סוס, ויוצא לדרך, יוצא לדרך. כמה זמן זה מצפת עד ירושלים? כמה? שבוע. בדרך הוא צריך לישון, בגן העירוני, הוא יושב בכל מיני מקומות, עד שהוא מגיע לירושלים. אוה, ברוך השם מגיע לירושלים, בסייעתא דשמיא, בודק את הלו"ז, אומר כן, השבוע זה המשמרת בית אב שלו. הוא עובד ביום שלישי. יום שלישי הוא אדון כהנה. הוא עובד ביום שלישי בשבוע. בראבו, ברוך השם. מתארגן למלון, מסדר לעצמו מלון, מלון טוב, ברוך השם, לא רחוק מהעיר העתיקה, שיהיה קרוב, ושם את זה שם, על הצד הכי טוב, נו, נפלא. ביום שלישי בבוקר, הוא קם, ברוך השם, על הצד הכי טוב. הוא כדי להיטהר, צריך ללכת למקווה, נכון? הלך למקווה. הלך למקווה, טבל, כבר ב-4 בבוקר הוא טבל. מרוב התרגשות, זה היום שלו, פעמיים בשנה יש לו את זה. במפורט יוסף, טבל במקווה, ברוך השם, טבל, ויצא מהמקווה. עלה ונסתפג, לבש את הבגדים, ואיך שהוא לובש את הבגדים, הוא מרגיש משהו, יש לו בתוך היד. היד, הוא מרגיש משהו. הוא משחרר, והוא רואה, וואו! יש לו שם לטעה מתה. לטעה מתה. מה הדין שלו? נגע בשרץ.
מה עושים? עוד הפעם זה נחמד מאוד, אבל מה עם עוד הפעם? הוא כבר היום לא יכול לעבוד. למה? הוא צריך מה? ערב שמש, הוא לא יכול לעבוד. אז מה הוא עושה? הוא יכול ללכת למשפחת קאץ ולהגיד לקאץ, אתם תעבדו היום, אני מחר? אין דבר כזה. עבר יומו, בטל עבודתו. שלום לך, כך קו 948, סליו צפת, מור השם. להתראות בעוד חצי שנה. המשמרת הבאה שלך בתמוז, פרשת בלק. יופי, תבוא בלק. יפה מאוד. לא צריכים להחליף אותו, יש מספיק כהנים. לא צריכים להחליף. מור השם, אז יש מספיק, הכל בסדר. עובר לפרשת בלק. או, מור השם. חוזר הביתה, שואל את הרבנית, דודי, רב דוביד, איך היה? איך היה עבודה? אומר, לא היה עבודה. מה זאת אומרת, לא היה עבודה? הוא אומר, נתמתי מלטה, זיכרונה לברכה. וזהו, לא יכלתי לעבוד באותו יום. יופי, בראבו, הולך הביתה, רגוע, הכל בסדר. חוזר פרשת בולוק, מוך השם, הוא כבר לא לוקח מלון, כבר אין לו כסף. לא לוקח מלון, הוא לקח יחידת דיור בבניין מגורים. מוך השם, שילם 2,000 שקל לשבוע. יפה מאוד, ברוך השם. והגיע שעה ביום שישי, והכל בסדר גמור, נכנס לאחר היחידה שלו, הכין שבת, ברוך השם, והכל מוכן. מגיע יום המשמרת שלו, יום שלישי בבוקר. הוא קם ב-4 בבוקר, הוא לא הולך למקווה עם הלטאות בפעם הקודמת. עכשיו הוא הולך למקווה זופניק במרכז העיר, ברוך השם, שם יש מקווה טוב, הוא הולך לשם, הכי טוב בעולם. בראבו. מגיע לשם, איך שהוא יוצא מהבית, הוא רואה למטה, יש טיפול נמרץ. טיפול נמרץ. מה קרה, טיפול נמרץ? מה קרה? אומר, זה הגברת מלמעלה, נפטרה לו עלינו, ולא עליו חד... מתי נפטרה? אומר, לפני רבע שעה, עכשיו היציאת נשמה, אתה לא שומע, הוא צועקים שמה ישראל. הוא צועק שמה ישראל, הוא גם מצטרף. למה? הוא נהיה עכשיו מה? מה? באמת, עכשיו הוא נשאר עוד שבוע. למה? הוא צריך הזהה של שלישי ושבי, יופי, בראבו. מה עם העבודה? אין עבודה. יופי, ברוך השם, חוזר הביתה. אורם דוד, איך היה? הוא אומר, היה נהדר. מה היה? הגברת מלמעלה מתה. תגיד, מה עובר עליך? קופצים עליך טעות, מתים מעליך. תישן בגינה בחייך. תישן בגינה אם אתם מתים עליך. יפה מאוד. הוא בא אחרי עוד חצי שנה, בא עוד פעם. יש לו עוד אופציה. לבוא ברגלים. רש"י אומר, ברגלים כולם יכולים לעבוד. ברגלים לא קשור למשפחות, רש"י אומר, כולם יכולים לעבוד. אבל הפעם הבאה, שוב פעם. פרשת סמור, שנה הבאה, עוד פעם, מהמשמרת שלו. ומה אתה עושה עם פעם הבאה? שוב פעם קרה לו משהו, אז זה שוב פעם לא עובד. יכול להיות שמה? יכול לעבור עליו שנה שלמה, שנתיים, שלוש, שהוא לא עושה עבודה. אין לו מום, הוא בריא, אין לו מום, וכל פעם סיבה אחרת שמונעת ממנו מה לעבוד. יפה מאוד. זה דבר שמה גורם? גורם לו תערומת. רימונו שלם, באתי מצפת. באתי מצפת, יש לי שם עסק, סגרתי אותו, כתבתי תכף השוב, נסעתי לירושלים לעשות את העבודה, חוזר אחרי חודש, לא עבודה, לא שום דבר, היה בירושלים, וזה הכל, נגמר כל הסיפור, לא עשה כלום. אז יכול ליצור לבן אדם תערומת. אותו דבר תערומת גם לבני אדם, לא רק כהנים. כל בן אדם יכול לעבור תערומת כזאת. איך? אדם מכין את עצמו, עבוד עשה שם, באמת, עושה הכנות ראויות, רוצה לעבור פסח ברמה אחרת, רוצה להגיע לפסגות בפסח. מה הוא עושה? הוא בודק חמץ, שמה שנקרא שום אביזריו דפירוריה, לא יהיה שם. הוא לא משתמך על כל חמירה וחמירה, הוא מה שנקרא מגרד אפילו את הפאנלים, מה שנקרא, נשכב על הרצפה עם שפכטל, היות והוא שמע שיכול להיות שאם אתה מצרף את הכל נהיה שם חצי פיתה, אז הוא אומר, מה? יושב עם השפכטל, קנה אצל מנדל כזה מין שפכטל, ועובר על כל הלאה הזה בסלון, הלוך חזור, שיהיה נקי, אוסף את הכל, 4 בבוקר הוא קם, הגב שלו תפות, ברוך השם, אומר כל חמירה וחמירה. מה, אני אלך עכשיו לישון? בעוד חצי שעה כבר הולכים לשחריז. אז הוא הולך למקווה, תובל, מתפלל שחריז, ברוך השם, הולך, עושה מדורה, שורף את החמץ, ברוך השם, ועושה ביוחומץ עם הלולב ועם הפתילות, ברוך השם, והכל הוא זורק בתוך האש, אומר את כל הירצון בדמעות שליש, שקדוש ברוך הוא יבאר את החמץ ואת החיצונים, והכל ברוך השם, הכל נגמר ברוך השם, מעכשיו הוא כבר טרי חדש לקראת חג הפסח. נו, עכשיו עולה הביתה, יש לו שם לברור 7-8 חסות, ברוך השם, צריך לברור חסה, למרות שזה חסה בדוק, אבל עם כל זה צריך לבדוק חסה, רוכס את החסות, מנגב אותם, אחרי זה צריך לגרד חרין, אתם יודעים מה זה חרין, חרין זה הלבן הזה, זה בוכים 3 פעמים,
אחד שקונים, שתיים שמגרדים, שלוש שאוכלים. יש לך שלוש פעמים בוכים. ברוך השם שהיה מלחמת המפרץ, אתם זוכרים? מלחמת המפרץ, אתם כולכם צעירים. לפני, היה פה כפה מלחמת המפרץ, נתנו לנו מסכות כאלה עם שנורקלים, אתם זוכרים? היה כזה אחד. התחפשנו כולנו לחייזרים, עם כאלה מין אנטנות בחוץ. אתם זוכרים? קודם הלבשנו את הילדים, ואחרי זה אנחנו התלבשנו. קודם הלבשנו אותם, להזיר הקטנים על הגדולים. קודם כל, להלביש אותם. הלבשנו אותם ולבשנו כזה עם מסכות מאחורה. כולם אחרי זה אמרו להחזיר את זה להגה, כי אף אחד לא היה תקני. בקיצור, החזירו את הכל להגה. השארתי אחד בבית, אמרתי לפחות אם יישאר אחד א' למזכרת, שתיים, אם אני מגרד חריים, שלא ייכנס לי באף. אם זה לא עזר לחימי מאיראק, לפחות זה יעזור לחריים בארץ ישראל, שנוכל לגרד אותו בלי השפעות. נו, אחרי זה בא קורונה, אם יענו כאלה, זה גם שיפר, שתיים, שלוש כאלה, גם עוזר קצת, עושה חסימה, שלא יעלי ישר למוח. נו, ברוך השם, אתה עושה חסה, ועושה ביצים, ועושה כל מה שצריך, וזרוע, ולחיים, וחזרת, ואחרי זה חרוישת, יש עבודה, ברוך השם, או עבודה טובה, עושים עבודה, הכל בסדר. עבודה, עבודה, שכחת שלא ישנת בלילה, ברוך השם, הכל מוכן. נו, בסדר, אתה מכין את עצמך, ואתה אוכל אצל הילדים, הילדים באים לקחת כל מה שהכנת, ואתה עושה את הילדים, יפה מאוד. מרגע, עכשיו מה? חמש. מתי כניסת החג? שש וחצי. מה הבעיה? נשים הראש כמה דקות. הולכים לשאול מה נשתנה, שלא נרדם, שאני אהיה חזקים ככה. נשאל ומקדש, שוחט. אתה שם הראש, ברוך השם, בסייעת הדשמיה, ואתה פותח עיניים ב-11:05. מה? יש לך ברוך השם חצוץ? 12:27. מה? אתה עושה קדש, שוחט, קפץ אחת, מוציא מצה, מכניע, אתה עוקב בשצרה. אודרוב, חצוץ יש לך. אז מה אתה עושה? קדש, שוחט, קרפט, מתחיל, מה נשתנה עליהם וכל הלות, שוחט, אתה נותן לך, מה אתה? למה אתה כבר לא מצה? עד שהגעת מה? אפיקומן? גמרת. 12:30, מנקה את האפיקומן, ברוך השם. שירה מעלו, אין שור. ברוך השם, דחפת מה שנקרא, ליל הסדר, 1:20, ברוך השם, יוצא נשמוס חו באחד, ברוך השם. גמרת את זה בסייעת הדשמה. אתה קם ורגע, רבונו של עולם. למה? למה? תגיד לי למה. אתה יכול להסביר לי למה? גירדתי את החמץ מהפנלים. עשיתי חריים, עשיתי זה. למה הרדמת אותי שאני אישן? למה? היית נותן לי לישון 15:45, אני לא צריך 4 שעות. מה נראה לך, אני מתחיל? ברוך השם, תן לי 30 שעות, נתת לי לישון. ברוך השם, מה הוא עשה? הוא סגר את הדלת מבפנים, הילדים דופקים על הדלת, אף אחד לא פותח, הוא יושב ברוך השם שנת ישרים, כמו שכתוב. זהו, נגמר, כתוב, שאחרי מגילת אסתר, אחרי שאתה קורמר את ההגדה, מה כתוב? קורא, קורא, עד שנרדם. אז הוא עשה את זה רטרואקטיבית, מפורט יוסף. הוא נשאר, אחרי זה הוא מספר כל הלילה איך הוא נרדם, והכל בסדר גמור. הוא שואל את עצמו, למה? זה לא קורה רק פעם אחת. זה קורה לנו במהלך החיים הרבה פעמים. אתה מכין את עצמך לדבר מסוים, פתאום הכל מתפוצץ לך בעיניים. מה יצא שאוי? אתם רוצים סיפור? תספר לכם. סיפר לי יהודי, יהודי סיפר לי סיפור, הוא היה מקפיד לעשות תענית דיבור, תענית דיבור, בחודש אלול עד יום כיפור, עד יום כיפור, סתם סיפר לי והיום מישהו, סיפור מאוד יפה, בחור בישיבת כל יעקב, בחור בישיבת כל יעקב, קיבל על עצמו תענית דיבור מראש חודש אלול עד מוצא יום כיפור, זה קבלה אין למעלה ממנה, לא לדבר זה דבר הכי גדול שיש, כך כותב רבי צלב לזר, ועוד דברים נפלאים. טוב, הוא קיבל על עצמו, הוא הבחור לא היה גר בירושלים, ההורים שלו גרים מחוץ לירושלים, והוא לא התקשר אליהם. הוא לא יכול להתקשר, לא התקשר. אמר מוצאי כיפור, אני אגיד להם שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום, 4 פעמים, על השבתות שלא דיברתי איתם, וזהו, נגמור. ההורים שלו, הוא לא מתקשר, דאגו, זה לא כמו היום, מדבר אתכם לפני 50 שנה, זה לא היום. אתה מתקשר, זה מחפש אותו, הם גרו שם קריית שמונה, אני יודע, מהו סיפור? אז הם התקשרו לרב עדס, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה ויאריך ימה בטוב. קשרו לרב עדס, אמרו לו, שמע, הבן שלנו לא מתקשר. מה? הבן שלכם צדיק, מה, לא מתקשר? בקיצור, מה עשה? הוא ניגש לרב שלמה זלמן אוירבך, מרן, רב שלמה זלמן אוירבך, אומר לו, שמע, זה הסיפור. הלכתי לבחור, הוא הוציא לי פתק, תענית דיבור. מה, לא יכול לדבר, מה עושה? קיבל עצמו תענית דיבור. אמר לו רב שלמה זלמן אוירבך, תגיד לו, אין לך מצווה, מה זה תענית דיבור? לא לדבר דברי חולין. כל מילה שאתה מדבר עם אבא שלך, זה כיבוד אב האם שאין למעלה ממנו. זה חלק מהמצווה של מדבר טבם. זה קיום מצווה.
פירוש דבר, זה המצווה שלך, כמו שאתה מדבר דברי תורה, לדבר עם ההורים שלך, זה מצווה בדיוק אותו דבר, תגיד לו שהוריתי להתקשר. יפה מאוד. בן אדם אברך, בהסכמת רעייתו הצדיקה, קיבל על עצמו 40 יום לא לדבר, עד מוצא יום כיפר, לא לדבר. מה זה לא לדבר? מדברים. אבל הוא מדבר מה שנקרא עם פסוקים. כן, מה זה עם פסוקים? אם הוא רעב, הוא יכול לתמן לה. הוא יכול להגיד שכואב לו השן. אז מה אומר? ועירה בארץ, הוא קורא פסוק בתורה, ואז היא מבינה, ברוך השם, יפה, הוא רוצה להגיד שאין מים במקלחת, הוא אומר, והמים להם חומה, ממינם ומשמאלה, הוא משתמש עם פסוקים, אז זה בערך את הפסוקים, אז הוא עושה כל מיני דברים כאלה, יפה מאוד, זה הטכניקה. או, אם יש איזו מילה שהוא לא מוצא לסימוכין בתורה, אז הוא מוציא פתק, וכותב על הפתק, הוא לא מדבר, אבל יש להם, כדרך כלל, אלה שיש להם את זה, יש להם פתקים מוכנים. יש להם פתקים מוכנים. הוא אומר ככה, יש לו פה, פה יש לו מחר, פה יש לו בשבוע הבא, יש לו פתקים מוכנים. הוא מוציא, הוא רק צריך לזכור איפה הפתק נמצא. יפה, הוא קיבל על עצמו, נו, אבל הוא, שנקרא, אברך טוב, בשבת הוא בבית, עושה את הכל בסדר, הוא לא מדבר. הילדים ידעו, אבא, לא מדבר. נו, ברוך השם. הגיע יום, הגיע ראש השנה, כך הוא סיפר לי, הגיע ראש השנה, ברוך השם, אחרי 30 יום שהוא לא מדבר, אתם יודעים מה זה? אומרים, חצי מלאך, לא מלאך, נשאר לו עוד 10 ימים עד קו הסיום, מה שנקרא שליש מהימים, הוא כבר לא מדבר. הוא אומר, קמתי בראש השנה, ב-4 בבוקר, 4 בבוקר, הנץ היה 6:30, כבר 4 קמתי, ברוך השם, איזה הרגשה, כמו מלאך, ברוך השם. 30 יום לא מדבר, עכשיו אני הולך לדבר לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך עם פה שלא מדבר. לא דיבר דברים בתהילים חודש שלם. אתה יודע איזה המלכה זאת? בן פורת יוסף. לא, בקיצור, באתי לבית הכנסת, 4, הלכתי למקווה, חזרתי מהמקווה, נכנסתי לבית הכנסת, הייתי לא מהעשור הראשונים, הייתי הראשון. אף אחד לא היה. פתחתי את הדלת, נכנסתי, הייתי הראשון, התחלתי בתהילים, אמרתי תהילים של אותו יום, היה איזו התרגשות, ברוך השם, התחילו לבוא אנשים, אמרתי פתח אליהו, אמרתי קורבנות, התעטפתי בתלית, יפה מאוד, התחלתי פסוקי דזמרה, 5:30, פסוקי דזמרה, ב-6 המלך. אומר, מגיע 5:45, מישהו דופק לי בכתף, מסתובב אחורה, אומר, הוא לא מדבר וזה לא מדבר. אשתך הוא שני בני האימה. הוא הגיע לו פסוק מהתורה, אשתך למעלה. אשתי ב-5:30 בבוקר, מה קרה? כן, הוא רץ למעלה. עולה למעלה עם הקיטל והטלית, מחוסה ככה על הראש, אשתו מחכה, אומר, מה קרה? אומרת, הילד הקטן נפל, יש לנו מיטה שתי קומות, הוא עשה סיבוב, פרח נפל למטה תוך כדי שינה, פתח את הראש, מפה לפה, מהקרש למטה, פתח את הראש, הוא כבר כמה שעות מקיא, כמה שעה הוא מקיא, זה סימן לזעזוע המוח. הזמנתי אמבולנס, הם פה למעלה, הם רוצים לפנות אותו, לבית חולים. תחליט איזה בית חולים, צריך בית חולים שיש מחלקה נוירולוגית. אומר, ככה הייתי לוקחת אותו פה, למעייני הישועה, אבל צריך מחלקה נוירולוגית. אומר, מה עושים? אז אם אומר, טוב, תשמע, הם אומרים, או שניידר, או תל השומר, תחליט איפה. אומר, נו, אומר, מה או? אני אומר, או איפה שהם יקחו, זה בסדר. מי נוסע? או אני, או אתה. אם אני נוסעת, תעלה הביתה, יש שם 6 גוזלים, יש שם תאומים בני חודש, תפל בהם. או אתה נוסע. מישהו נוסע, זה ילד קטן, מישהו צריך לנסוע. ואלה מהאמבולנס, צריכים לנו נו, מה עושים? מה? התיישב, עשה אתרת נדרים, עשה אתרת נדרים, ונסע בראש השנה לששניידר. היה שם גולגולת, ציטי, ראש, מוח, מה, כל הציפורים. יפה מאוד. אומר, אדוני, אתה יודע מה זה? נשברתי לחתיכות. נשברתי לחתיכות. אמרתי, ריבונו של עולם, הצלחתי מעמד 31 יום, באתי אליך בראש השנה, כמו מלך עם פה נקי. להמיך אותך למלך עם פה נקי, 15 לפני ההכתרה, טרח כזה דבר, אני לא שווה כל העבודה. אומר לנו עמי השילוח מעיצביץ הכהן, בא מירושלים,
בחין את עצמו חצי שנה ליום שבו הוא יעבוד, פתאום לטעה נכנסת לו בתוך השרבול מהמקווה. מה? לא טוב? מה קרה? לא באתי אליך, מה, אני פחות ממנו? מה קרה? אחרי חצי שנה, מה? ומישהו נפטר מלמעלה. ריבון שלנו, לא יכלת להרוג אותו השבוע הבא? שיבוא משרת אחרת. למה אני? אני כבר נדפקתי שנה שם, חצי שנה קודם. מה עכשיו? מה קרה? אומר המאה השילוח, הטענות הבאות שיש למה? לכהנים שנטמעו. כהנים שנטמעו, אדם שמנסה לעשות עבודת השם, ומעבודת השם שלו, מה קורה? פתאום הוא מרגיש שמה? שטורפים עבודתו בפניו, לא רוצים את העבודה שלו. כמו מה? כמו אדם שיושב בסוכה ויורד לו גשם. מה הוא מרגיש? שופך לו רבו, קיטון על פניו, זאת ההרגשה. כהן מגיע או בא מצפת לעבוד ומה? ופתאום זורקים אותו. מה ההרגשה שלו? זרקו אותי מעבודה. דבר נוסף, אומר המאה השילוח. מה הדבר הנוסף? אדם שבא מומי בהמה. מה זה מומי בהמה? אדם שיש לו מה? עלה רצה להביא לקדוש ברוך הוא קורבן. רוצה להביא לקדוש ברוך הוא קורבן, שם על הג'י שלו טנדר טויוטה, שם מאחור הכבש, לוקח אותו לירושלים, הוא בא לכהן, אומר, בבקשה, הכבש לך קורבן לקדוש ברוך הוא. בודקים את הכבש, אדוני, כבש חמוד מאוד, אבל הוא יש לו מום. קח אותו בחזרה, אי אפשר להקריב אותו קורבן. יפה מאוד. נוסע בחזרה, הולך, מביא כבש אחר, אומר לו, זה גם כן יש לו מום, אי אפשר להקריב אותו. יפה מאוד. כמה מומים יש לבהמות? אז מה אומר הרמב״ם? לבהמות יש 50 מומים משותפים, למה? לאדם ולבהמה. כותב הרמב״ם בהמשך שיש לבהמות, יש עוד אחד. מה יש? יש כל המומים הפוסטים באדם 150, ויש מומים אחרים מיוחדים בבהמה, ואינם רואים להיות באדם, ו-23 הם. כך כותב הרמב״ם. מלכות איסורי מזבח, פרק ב' הלכה ב'. יפה מאוד. רבותיי, למדנו מכאן, כמה יש לו? בסך הכל 73, זה מה שכותב הרמב״ם. אומר הגאון מבין לה אותו דבר, מום גימטריה 86, 86 מומים יש גם בבהמות, כך כותב, 86 באדם, 86 בבהמה, פלוס 2 שאמרנו, אחד בלי שיניים ואחד בלי ריסים, ביחד 174 מומים, כך כותב הגאון מבין לה. טוב, הפרשה החמישית היא קורבן תודה. מה זה קורבן תודה? אומרת התורה, יבכי תזבחו זבח תודה להשם ביום ההוא יאכל, לא תותירו ממנו עד בוקר. אומרת התורה, אם אתה זובח לקדוש ברוך הוא קורבן, לא תותירו ממנו עד בוקר. מה זה? למה? אומרת התורה, לרצונכם תזבחו. מה זה? שלא תקריב קורבן ותחשוב עליו שתאכל אותו גם למחרת. למה? כי אם תחשוב עליו שתקריב אותו למחרת, זה פיגול. אז מה צריך לחשוב? רק אותו יום ולא למחרת. היום עד חצות. שואל הספר מה השילוח, ומה אכפת לך שירשום שזה ליומיים? מה קרה? למה זה פיגול? מה מונח כאן? אומר המה השילוח דבר מפחיד. דרך האדם, אומר מה השילוח, ברגע שהוא מביא, על מה מביאים קורבן תודה? על מה מביאים קורבן תודה? עוברי ימים, הולכי מדבריות, חבוש וחולה. אדם לא עלינו, לא עליו אחד מישראל, היה חולה. היה מושפעת בבית חולים. היה מושפעת בבית חולים. עבר ניתוח, יצא משם. ברוך השם, סייעתא דשמיא, נס גדול היה פה. הרופא אמר לו, שמע, אחד למיליון יוצא ככה כמו שאתה, כמו חדש, אוברול עברת. לוקח את כל הבית הכנסת לירושלים, 100 אנשים, שתי אוטובוסים, לוקחים קורבן ביחד עם 36 לחמים, והם אוכלים כולה, ברוך השם, מספר על הניסים, מחיילו והכל, והחוויות, והמרדים, והמנתח, והתפרים, ועושה שמחה וססון אור ליהודים. אומר המאה השילוח, בן אדם שרגיל להגיד תודה רבה, אז מה? הוא אומר, אם אני אמרתי תודה רבה, אמרתי מזמור לתודה, אמרתי נשמת כל חי, אז מה? הקדוש ברוך הוא לא יביא לי עכשיו עוד מכה, נכון? אם אני אמרתי תודה רבה יפה, נכון? אמרתי תודה רבה, יש כיסוי. אמרתי גם מזמור לתודה, גם נשמת כל חי, לא מגיע לי, קדוש ברוך הוא יפה מאוד. שמעתי שהאדמור מסלונים, בעל הנתיבות שלום מסלונים, הגיע לבן אדם ואמר לו, כבוד הרב, הקדוש ברוך הוא עשה לי נס גדול ואני רוצה לתת תודה גדולה, מה לעשות? אמר לו האדמור מסלונים, אל תעשה שום דבר. הרב, אני רוצה להגיד תודה רבה, ניצלתי ממוות לחיים, הקדוש ברוך הוא הציל, לא רק הפכת מספדי למחולי, איזה הצלה הייתה ואיזה הצלה כפולה הייתה, מה אני רוצה לתת לו תודה? אמר לו הנתיבות משלון, נתיבות משלונים, שום תודה לו. אמר לו, למה לא? אמר פשוט מאוד, אם תגיד תודה רבה,
אמרת תודה, אתה תשכח את הטובה שהקדוש ברוך הוא עשה לך. אם אתה לא תביא, כל הזמן זה ידקדק לך בפנים. עשה לי תודה, עשה לי טובה, עשה לי טובה, עשה לי טובה. ככה אתה כל הזמן תרגיש הכרת הטוב. אם שילמת, אומר, אני גמרתי, שילמתי, הכל מסודר. אומר הרב, מאה שילוח מאיזוויצה. אומר מאה שילוח מאיזוויצה, תדע לך. אדם שמביא קורבן תודה, אומר מזמור לתודה. מה הוא מרגיש? אמרתי תודה, מי יכול עליי? אני מסודר בו חשב. אמרתי תודה, מה הקדוש ברוך הוא ייתן לי עוד פעם מכה? לא. אומר הקדוש ברוך הוא ביום ההוא יאכל. אתה מובטח רק לאותו יום שאמרת תודה. מחר, חשבון חדש. אל תהיה בטוח בשום דבר. אל תגיד, אמרתי תודה. אם אמרתי תודה, אני מסודר. אומר, שום דבר לא מסודר. אומר, לרצונכם תסבחו. תרכיב אותו לרצון של אותו יום. אם אתה חושב שגם מחר, זה פיגול. אין ההודעה שאמרת היום לא תקפה לגבי מחר. תקפה להיום ותו לא מידי. עד כאן דברי המאה שילוח מאיזוויצה. אומר מאה שילוח, עכשיו נלך לסוף הפרשה. וכנגד חמשת התערומות שיש לבני אדם, מה הם? אחד שמתרעם על הקדוש ברוך הוא, למה הוא לקח לו את אבא ואמא, ואת הבן ואת הבת, ואת האח ואת אחות ואת האישה. והדבר השני מה? אחד שנולד עם מומים. אתם יודעים מה אדם עובר שעובר עם מומים? כתוב ברמב״ם, דבר נורא. אומר הרמב״ם, בית הדין הגדול בירושלים יושבים בלשכת הגזית, ועיקר מעשיהם התדיר, שיושבים ודנים את הכהונה ובודקים הכהנים ביוחסים ובמומין. כל כהן שנמצא פסול ביחוסו, לובש שחורים, הוא מתעטב בשחורים, ויוצא מן העזרה. וכל מי שנמצא שלם וכשר, לובש לבנים, ונכנס ומשמש עם אחיו הכהנים. ויום טוב היו עושים, שלא נמצא פסול בזרו של אהרון הכהן. וכך היו אומרים, ברוך המקום, ברוך הוא. שלא נמצא פסול בזרו של אהרון, וברוך הוא שבחר באהרון ובבניו לעמוד ולשרת לפני השם בבית קודשי הקודשים. אומר הרמב״ם, ומי שנמצא כשר ביחוסו, אבל נמצא בו מום, יושב בלשכת העצים ומטלה העצים למערכה, וחולק בקודשים עם שער ביתיו שלו, ואוכל שנאמר לחם אלוקיו מקודשי הקודשים ומן הקודשים יאכל. פירוש הדבר, כותב הרמב״ם, עיקר מעשיהם של בית הדין הגדול בירושלים. מה הם עושים? יושבים ובודקים עניין היוחסין ועניין המומין בכהנים. שמעתם? להכשיר כהן לעבודה, זה בית הדין הגדול בירושלים, וכתוב במפרשים שאין שם אפילו לא כהן אחד. כהן אחד לא נמצא שם. למה אין שם כהן אחד? כיוון שהכהנים מהם? נוגעים בעדות, וחלק מהם, רק ישראלים היו שם. רבותיי, מה יש לנו? אדם שמת לא מת, אדם שנולד עם מומים, אדם שנטמע מלטאה, אדם שפסולי בהמה, בדבר הנוסף קורבן תודה. אומר המאה שילוח מאיזוויצה, לכן באה הפרשה של חמשת החגים שנמצאים בפרשה. מה עם החגים? פסח, שבועות, מה? ראש השנה, יום הכיפורים, סוכות. מה זה? וכדי להסיר התרומת, כדי להסיר את התרומת מבני אדם, נתן הקדוש ברוך הוא מה? נתן הקדוש ברוך הוא חמש חגים. מה חמשת החגים? חמש החגים האלה שמה נועדו? נועדו לתת לבן אדם לצאת מהתרומת. איך לצאת? אומר המאה השילוח. פסח מוציא את הבן אדם ממוות לחיים. למה מוות לחיים? אני אומר את הפירוש שלי, לא שלו. אומר המאה השילוח. ואומר רוצה להוסיף עליו. כותב אחידה, למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו בפסח מצרים שתי מצוות, דם פסח ודם מילה? והעבור עלייך וערך מתבוססת בדמייך, ואומר לך, בדמייך חיי, בדמייך חיי. למה? אומר אחידה, עם ישראל הנגוע בעבודה זרה, עבודה זרה פוגע מהראש ועד למטה. כשבן אדם נגוע בעבר אחד, אפשר לתקן את העבר על ידי מעשה מסוים. קראתי מאמר נראה, האדמו"ר מקרצ'נב הקודם, הקודם, שהיה ברחובות, הרבה של האדמו"רים לבית קרצ'נב, היה צדיק גדול, מפורסם מאוד בצדקותו. סיפר לי בן של מישהו, שאבא שלו חלה, הלב שלו עבד 35%. 35% תפוקה. הוא היה בבית, יושב עם בלון, חמצן, חמצן באף, עם בלון, כל הזמן כיוונו אותו, למה? הוא לא יכל ללכת, עברו מקומה ראשונה, ירדו לקרקע, הוא לא יכל לעלות מדרגות, אין לו אוויר. בקיצור, הוא הלך לרבה, הוא אומר, רבה! הלב שלי הולך להימות, הרב שלי הולך ל... מה לעשות?
אמר לו הרב, תשמע, אתה רוצה להאריך חיים? אמר לו, כן, בטח. אמר לו, תקנה אתרוג בלי שום מום. אל תחסוך בכסף. כמה שעולה, תקנה אתרוג הכי יקר בעולם. אומר, למה? כי חז"ל הקדושים אומרים שאתרוג כנגד הלב, תקנה אתרוג. הלך לסוחר אתרוגים, אמר לו, אבא, כמה עולה? אל תסתכל. האתרוג הכי יפה, גם הגידול וגם הבליטות, גם השקיעות, בלי נקודה שחורה, בלי חום, בלי ברונזה. נקי, הכל תביא נקי, שום דבר. כסף לא משנה. כמה שעולה? $1,000, $2,000, $3,000, הכי יפה שיש, אל תסתכל במחיר. למה? רופא לב אחד, כמה לוקח? 3,000 שקל ביקור. אז אומר, אז מה, אם הלב בסדר, לא שווה 10,000 שקל לתרון? יופי, ברוך השם. כל שנה, מטופטק, אמצע ראש חודש אלול, הביא לו את הכי יפה בפרדס, אמר, בבקשה, הנה לך. שילם תקתק, אפילו לא הסתכל, אמר, כמה? כך, הנה יש לך שקית, תסחוב מה שאתה רוצה, תלך. אומר, שנים, אבא החזיק מעמד בריא. שנה אחת הוא לקח את האתרוג, הביאו לו אתרוג עם פיתם. פיתם, אתם יודעים מה זה פיתם? פיתם. באמצע בוקר אחד בחול המועד, הוא פותח את הפשטן, והפיתם איננו. היה פיתם. אבא נהפך לאבל מחולנו. אבא נהיה שבור לחתיכות, אמר, הלך הפיתם, הלך הלב. ובאותה שנה הסתלק אבא לבית עולמו. אותה שנה. אתה רוצה לתקן איבר? יש במצווה אחת אתה יכול לתקן איבר. שואל החידה, ומה אתה עושה אם יש לך את כל הגוף? מכף רגל ועד ראש אין לך מתום, עבודה זרה. מה אתה עושה? אתה יודע מה אתה עושה? אתה צריך להמית את עצמך ולהחיות מחדש. למות ולקום מחדש. איך מתים? אתם יודעים איך מתים? אומר החידה, ברית מילה עם קורבן פסח, זה מוות וחיים. איך? איך זה? אומר פשוט מאוד. אדם שמל את עצמו, מה כתוב אצל תושבי שכם? מה כתוב שמה? אבל היא ביותם כואבים. מה קרה? הגיעו שמעון ולוי אחים, חיסלו את כל תושבי שכם. איך? שכבו על המיטה ביום השישי ביותם כואבים. אומר הקדוש ברוך הוא, בבקשה, כולכם למול. מי שלא מה לא יוצא ממצרים. ובערב פסח, לשחוט קורבן פסח. אומר החידה, מריחים את הריח של קורבן פסח, לא יקום המצרים להרוג אותנו? איך נלחם? כולם שוכבים על המיטה, בלי יכולת לזוז, לא ימותו? אומר הקדוש ברוך הוא, ממוות לחיים! כדי לעקור עבודה זרה, צריכים לצאת ממוות לחיים! אומר מהשילוח, מאיץ ביצה, חג הפסח, זה תשובה למה? תשובה לאנשים שיש להם שאלה, למה הוא מת? למה קברתי את אבא? למה קברתי את הבן? למה קברתי את האחותי? למה קברתי את אמא? למה קברתי את ביתי? למה קברתי את אשתי? התשובה בחג הפסח, המוות מביא חיים. המוות מביא חיים, זה היסוד הגדול שכתוב כאן. מה זה השלב הבא? הפרשה השנייה שיש לנו מומי כהנים. אדם שנולד בעל מום, יש לו תיינה לקדוש ברוך הוא. למה נולדתי בעל מום? ריבונו של עולם, למה? אז אם הייתי אדם מבוגר שקיבלתי עונש, אז עשיתי עבירה, קיבלתי עונש, אבל נולדתי בעל מום. למה אבא? למה? למה האחים שלי הכהנים כולם הולכים לעבוד ואני לא? מה התשובה? אומר הקדוש ברוך הוא, חג השבועות זה התשובה. למה? מה קרה בחג השבועות? בחג השבועות כל החולים התרפו. כל החולים התרפו. ברגע שכל החולים התרפו, אז אמר לזה חג השבועות. לעודד את הבן אדם, תמיד יכול לבוא חג השבועות. בחג השבועות תתפלל לקדוש ברוך הוא, יש סיכוי שבעזרת השם תצא מן הצער, תצא מן המצר ותחזור לבריאות איתנה. מה הדבר השלישי? אדם שפתאום נגע בשרת. האדם ששמע שהשכן מלמעלה נפטר וקיבל טומאת מת. הצורה רעה, הלך לטבול במקווה, פתאום יוצא לו שם שרת מת, נטמע. מישהו מת למעלה, הוא נטמע. מה התשובה שלו? מגיע ראש השנה, תוקעים בשופר, והשופר הבא עושה שמועות טובות לבני אדם. מעכשיו והלאה, אחרי שעבר עליך ראש השנה, מעכשיו תשמע רק שמועות טובות, לשמוע יעקב שויפור. מעכשיו תשמע שמועות טובות, בעזרת השם. מה התחנה הבאה? מומי בהמה. מה זה מומי בהמה? אומר הרמב״ם, 50 מומים משותפים לאדם ולבהמה, ועוד 23, 73. אומר הגאון מווילנה, 86 גימטריה מום, אלה המומים שיש לבהמה. אומר לנו מהשילוח מצווה, מה זה מומים בבהמה? הנשמה של האדם תאורה, שנאמר, אלוקי נשמה שנתת בי תאורה היא. אז מה נהיה תמה? איפה נהיה תמה?
אם אתה עושה מעשה לא טוב בלשון, אז הלשון מקבלת מום. אם אתה עושה לא טוב בעיניים, אז יש לך מומים בעיניים. אם אתה יש לך שומע לשון הרע, יש לך מומים באוזניים. אם אתה עושה לא טוב במחשבה, יש לך מום בשכל. איך מתקנים אותו? מגיע יום כיפור. יום כיפור אתה לא אוכל ולא שותה, ודבק בקדוש ברוך הוא, אתה מתקן את כל המומים שיש בבהמה. הבהמיות שבך מתקנת. זה החלק של יום כיפור. מה החלק האחרון? אדם שאומר, תשמע, הבאתי קורבן לקדוש ברוך הוא, קורבן תודה, אמרתי תודה רבה, אני מובטח שמה? שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יעשה לי רק טוב, ולא יעשה לי צרות יותר. פעם אחת הוא עשה, אמרתי נשמת כל חי, אמרתי תודה רבה, הכל יסתדר. אם הכל יסתדר על הצד הכי טוב, אז אין לי יותר מה לדאוג. אומרת התורה, לרצונכם תסבחו, תדע לך, רק ביום ההוא יאכל, אין יותר, אל תהיה בטוח מחר. היום ניצלת, מחר לא. אז איך תנצל? איך תנצל? אומר מהשילוח, מצביצה, זה חג הסוכות. מה יש בחג הסוכות? בסוכות תשבו שבעת ימים. מה אתה עושה בסוכות? יושב בתוך צילה. זה מאמינותה. מי שיושב בצילו של הקדוש ברוך הוא מוגן. אתם זוכרים את המאמר שהבאנו? אם אתם לא זוכרים, נזכיר לכם בסייעתא דשמיא. הבאנו מה? הבאנו פעם את הרעיון הנפלא של הרב וייכטפוגל. מה הוא אומר? רבי הלך ברחוב, ומה קרה כשהוא הלך ברחוב? פתאום עגל חצה את הכביש ונכנס לו מתחת לחליפה. מה הוא אמר לו? לך, כי לכך נוצרת. מה קרה לרבי? אומרת הגמרא, 13 שנה קיבל איסורים, 13 שנה. היות והוא קיבל 13 שנה איסורים, אז מה קרה? הידי האיסורים האלה שהוא קיבל, קיבל עד מתי? ורחמיו על כל מעשיו, שהוא שמר על החולדות, אז זה הלך. שואל הרב וייכטפוגל, מה מגיע לו לעונש? מה רצית שהוא יעשה? נכנס לו עגל תחת החליפה. מה רצית שהוא יעשה? ייקח אותו לישיבה, אומר בוא בוא בוא, תשב לידי, הנה פה, אני דבר פה, יש שיעור, הנה פה העגל. מה רצית שהוא יעשה? ואמר לו, לך, הוא לא, לך כי לכך נוצרת, הוא באמת נוצר לזה. אומר הרב וייכטפוגל, אם הקדוש ברוך הוא תובע את רבינו הקדוש, שדחף את העגל ואמר לו, לך כי לכך נוצרת, סימן שמה? שכך רוצה הקדוש ברוך הוא שננהג. מאיפה לומדים את זה? לוט, שבאו האנשים של סדום וצרו על הבית מסביב. מה הם אמרו? תן לנו בבקשה את האנשים שבאו אליך. מה אמר להם לוט? בשום באופן לא. למה? כי על כן באו בצל קורתי. מי שבא בצל קורתי, אני חייב לספק לו הגנה. על כן באו בצל קורתי, צריך לספק לו הגנה. יוצא שמה, אומר הקדוש ברוך הוא, רבי, שמעת מה לא תמר? על כן באו בצל קורתי, אני לא יכול לגעת בהם. העגל נכנס תחת קורתך, אל תדחוף אותו החוצה. יבוא השוחט, ייקח אותו, אתה אל תיגע בו. אתה אל תיגע בו. אומר הרב נתן וייכטפוגל, אתה נכנס לסוכה, מה זה הסוכה? צילה. זה מנותה. אתה נכנס בצילו של הקדוש ברוך הוא. איך אנחנו אומרים בתפילת נעילה? ירבינו צל יודו תחת כנפי השכינו, חוין יו חוין, ככה אנחנו אומרים. מה? נכנסים תחת כנפי השכינה, נכנסים לסוכה, אתה תחת כנפי השכינה. אחד שנכנס תחת כנפי השכינה, הקדוש ברוך הוא לא זורק אותו משם. אתה מפחד, הבאת היום נשמת כל חי, אמרת מזמור לתודה, מה אמר שיהיה מחר? אתה רוצה להיות מובטח. בא חג הסוכות, ומה אומר לך? כנס לצילה דממנותה, תרגיש את עצמך תחת הידיים של הקדוש ברוך הוא, תרגיש את עצמך במצב שאתה נמצא תחת השגחה תמידית של הקדוש ברוך הוא, וכל מן דוד רחמנה לתו אביד, ככה אתה תעבור את התקופה הזאת. רבותיי, אם אלה הדברים, נאמר רק דבר אחד. אומר הרבי מאיזוויצה, רק נדלק שם, אומר הרבי מאיזוויצה. לכן באה פרשת מגדף בסוף הפרשה. מה מדובר במגדף? מה קרה? המגדף ביקש לקבל נחלה ביחד עם שבט דן. נכון? כך אומר רשי. מה הוא רצה? אמר, מה זאת אומרת? אבא שלי מדן. אומר, אמא שלי, שלום מדבר דברי, למטה דן. אמרו לו, אמא שלך מדן. מאיפה אבא שלך? אבא שלך מצרי. אבא שלך מצרי, אבא שלך לא מדן. אתה לא יכול להיכנס. מה יצא? טבע אותם אצל משה רבינו. מה אמר משה רבינו? אתה לא יכול להיכנס לשבט דן. לא יכול. תהיה בחוץ. אז מה עשה? שאל, אבא שלי מצרי? איפה הוא? אומר, משה רבינו הרג אותו בשם. בשם? איזה שם הוא אמר? אמרו לו את השם שמשה רבינו אמר, ואז הוא גידף את השם הזה.
פירוש הדבר שמה? המצרי הזה גידף את הקדוש ברוך הוא כי הוציא אותו משבט דן. רבותיי, איזה יהודי מגדף? אם אתה יודע שכל מן דאביד רחמנה לתאב אביד, אז מה אתה מגדף? אם הקדוש ברוך הוא רוצה שלא תהיה בדן, אז לא תהיה בדן. אם הקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה בחוץ, תהיה בחוץ. אם הקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה במצב הזה, תהיה במצב הזה. כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, הכל לטובה. יהודי אין לו טענות. למה? כי יהודי למדנו על חמש תרומות שיש לנו בפרשה. אחד שאיבד אחד מקרוביו, אחד שיש לו מעמום, אחד שהעבודה שלו לא התקבלה, אחד שהקורבן שלו לא התקבל, ואחד שהביא קורבן תודה וחושב שהוא מובטח. אתה רוצה להיות לדעת איך אתה עובר את זה? פסח, שבועות, ראש השנה, יום כיפור, סוכות, זה המענה. נותן לבן אדם כוחות להתמודד. רבותיי, הלכה מעניינת בשולחן ארוך, רחמנא ליצלן, אבל זאת הלכה בשולחן ארוך. מה קורה לאדם שהתעלמן מאשתו ורוצה להתחתן עוד פעם? אישה שהתעלמנה מבעלה ורוצה להינשא עוד פעם. כמה זמן היא צריכה לחכות עד הפעם שהיא יכולה להינשא? שלושה רגלים, הלכה בשולחן ארוך, מחלוקת בגמרא במועד קטן. שלושה רגלים, למה? למה שלושה? יש הקלות, אני לא אומר. כתוב שרב, רבנים, מתירים להם. אישה שנשארה עם ילדים, אדם שנשאר עם ילדים קטנים, מתירים לו. אבל הלכה? שלושה רגלים, עד שיעברו עליו שלושה רגלים. למה? מה זה? הלכה בשולחן ארוך. למה? כי על ידי שהאדם עבר צרה, מי יודע כמה זמן הבעל היה חולה? מי יודע כמה כוחות הוא שחה מהמשפחה כשהוא היה חולה במיטת חוליו והם שאלו שאלות? מי יודע כמה שאלות הם שאלו כשהוא נפטר לבית עולמו? עברו עליהם מילי תרומות על הקדוש ברוך הוא. אתה רוצה לתקן את הנפש שלך שאלה תרומת על הקדוש ברוך הוא? אומר המאה השילוח מאיזוויצה, שיעברו עליך שלושה רגלים, פסח יתקן את העניין של השאלה על התערומת על המוות, שבועות יתקן את העניין של תערומת על החולי, וסוכות יתקן את העניין של תודה רבה לקדוש ברוך הוא, להיות תמיד מחוברים לקדוש ברוך הוא. אלה הדברים שיש לנו כאן. מי מתלונן? אתה יודע מי מתלונן? גוי! מצרי מתלונן. מה? ככה? מיד עומד ומחרף. רבותיי, בוא נזכר בגמרא במסכת עבודה זרה, ובזה נסיים. באים אומות העולם לקדוש ברוך הוא, ומה הם אומרים? תן לנו מצווה אחת ונקיים אותה. איזה מצווה נותן להם הקדוש ברוך הוא? מצווה קלה יש לי. ומה? ואיך קוראים לה? למה סוכה? למה מצווה קלה? למה? אין בה חיסרון כיס, לא עולה כסף. קרשים, תשם, צ'יק צ'ק, הכל בסדר גמור, לא עולה כסף. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מוציא חמה מן ארתיקה, הקדוש ברוך הוא מגדיע להם חמה, 50 מעלות הקדוש ברוך הוא מביא, 50 מעלות! מה הם עושים? יוצאים מהסוכה, נותנים ביתה, ננתקה את מוסרותינו ונשליחה, וכל אחד נותן ביתה, מבעט בסוכתו ויוצא. מה קרה? שואלת הגמרא. אז מה אתה בא אליהם בתלונות? גם ישראל שנמצא בסוכה, כתוב במפורש בהלכה, המצטער, פטור מן הסוכה. אומרת הגמרא, פטור. אבל מה הוא עושה? הוא לא יוצא עם ביתה, הוא יוצא שבור. הוא יוצא שבור שהוא צריך לצאת מהסוכה. אבא, למה אתה לא מרוצה מהעבודה שלי? אבא, למה הבאת גשם? אבא, למה הבאת חמסין? הוא שבור ורצות, ביתות. אתה יודע מי נותן ביתה? גוי נותן ביתה. לא מקבלים אותך במקום אחד, תח, מגדף. סימן שאבא שלך מצרי. אם אבא שלך מצרי, אתה מחרף ומגדף. אחד שאוהב את הקדוש ברוך הוא ויודע שאנחנו בנים אתם להשם אלוקיכם, הוא בחיים לא מחרף ומגדף. אלה הדברים שלנו. רבותיי, כולנו יודעים, אנחנו נמצאים בתקופה לא פשוטה בכלל, מבית ומחוץ, כולנו יודעים. היום היה תענית בהב, היום היה תענית של שני, חמישי ושני. היום היה יום חמישי של בהב. אמרנו היום בסליחות, ישראל נושה בהשם תשועת עולמים, גם היום יבשו מפיך שוכן מרומים, כי אתה רב סליחות ובעל הרחמים. פחודים הם מכל צרות, ממחרפיהם ומלוחציהם. פחודים הם מכל צרות, רפיח מחד גיסה, חיזבאללה מאידך גיסה. רבותיי, מימין ומשמאל, זה לא נגמר הדבר הזה, לא נגמר. מערכה שנמשכת כבר 7 חודשים. 7 חודשים שנהרגים, נשפך דם כמים, לא נגמר.
פחודים הם מכל צרות, ממחרפיהם ולוחציהם. נא, אל תעזבם השם אלוקי אבותיהם, כי אתה רב סליחות ובעל הרחמים. יבשעו לאין כל, אמרנו שם, ואל ימשלו בם רשעים. יבשעו עם ישראל ורשעים לא ימשלו. קלה, שעיר וחותנו, ויעלו לציון מושיעים. מי זה שעיר וחותנו? השעיר מי זה? מי זה אדום? עשיו. מי זה החותן שלו? ישמעאל. קלה, שעיר וחותנו, ויעלו לציון מושיעים. כי אתה רב סליחות ובעל הרחמים. הזכרנו כבר מה שאומר הפרקי דרבי אליעזר. לקדוש ברוך הוא יש חמש אצבעות. באצבע אחת, באצבע הקטנה, הראה הקדוש ברוך הוא לנוח איך לעשות את הטבע. באצבע השנייה, הקדוש ברוך הוא היכה את המצרים במצרים, שנאמר אצבע אלוקים. באצבע השלישית, מה עשה הקדוש ברוך הוא כתב את הלוחות, שנאמר כתובים באצבע אלוקים. באצבע הרביעית, הראה למשה רבינו מייסע מנוירו. הראה לו שיחה קידוש החודש, שנאמר החודש הזה. באצבע הקטנה, הראה לו מייסע מנוירו, ושומרים, הראה לו מחצית השקל. חמש אצבעות באו לשימוש. שואל הפיר כדר הבלזר, הוא כל היד, הוא השתמש באצבעות, אבל הוא לא השתמש בזה. בכף היד הוא לא השתמש. מה יהיה עם כל היד? מה אמר לו? בכל היד, עתיד הקדוש ברוך הוא להשתמש, כשיחלה בבת אחת, את מה? גם את השעיר וגם את חותנו. גם את אדום וגם את ישמעאל, ביום אחד. אין לקדוש ברוך הוא בעיה בשנייה אחת, בשנייה. אם רק כי אתה רב סליחות ובעל הרחמים, אם הקדוש ברוך הוא רק ישמע לשוותנו, כמו שאמר ישראל נושא בהשם תשועת עולמים, הקדוש ברוך הוא יכול להושיע אותנו לנצח, להביא לנו את המשיח ולגאול אותנו בדור האחרון, כבר אין מה לחכות, אין כבר מה לחכות, הוא חייב לגאול אותנו, אין כבר מה לחכות. ריבונו של עולם, ברגע אחד אתה יכול לעשות את זה, להביא לנו את משיח צדקנו בשנייה, בשנייה. אתם רוצים ראיה? אמרנו בליל הסדר, סנחריב בא לירושלים, 185 אלף ראשי גייסות. 185 אלף! הגמרא עושה חשבון שזה עשרות מיליוני חיילים. עשרות מיליוני חיילים! באו לירושלים, סנחריב מסתכל על ירושלים, אמר, זה ירושלים. אמר, חשבתי ירושלים, זה ניו יורק. זה ירושלים! לכו לישון, אומר לחיילים, מחר בבוקר נטפל בהם. מחר בבוקר נטפל בהם, לכו לישון. יפה לב, מה הוא אומר? מחר בבוקר כל חייל הולך, נותן יריקה לתוך החומה, אנחנו מטביעים אותה ברוק. כך הוא אומר. מה קרה בלילה? חזקיה מסתכל בחלון, רואה כל כך הרבה חיילים, מה הוא אומר? ריבונו של עולם, אני לא יכול להילחם. אני ישן על מיטתי, ואתה עושה לי נס. זהו, אני הולך לישון. יפה, ליל הסדר, מה קרה? קם בבוקר וכולם בגרים מתים. כולם מתים! שואלים חזל במה הם מתו? במה? דעה אחת בחזל, השמיע עליהם הקדוש ברוך הוא שירת מלאכי השרת. מלאכי השרת שרים בבוקר. יש להם שירה שהם שרים בבוקר. הקדוש ברוך הוא פתח להם את האוזניים, הם זכו לשמוע שירת מלאכים. שמעתם פעם שירת מלאכים? אני יודע שלא, אחרת לא הייתם פה. אם אתם פה, סימן שלא שמעתם אף פעם. השמיע להם שירת מלאכים, 185 אלף ראשי גייסות, עשרות מיליוני חיילים. יש בעיה לקדוש ברוך הוא לפתוח שירת מלאכים ברגע אחד, גם פוטין, גם ביידן הסנילי, גם רדואן, גם מוחמד סיסי, גם מוחמד דף, גם דחלן, וגם סחלן, וגם מה שאני לא מכיר את כל השמות. חיזבאללה וטרללה וחוטים וכולם ביחד. ברגע אחד, אדום וישמעאל, ביד אחת. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את זה. ריבונו של עולם, אנא, הבט משמיים וראה ופקוד גפן זאת. כמה תורה, אנא ישראל לומד. חזרו בחזרה לישיבות, גם את הישיבות רוצים להכות. ניקו להם את הכסף, רוצים גם את זה להכות. ריבונו של עולם, הגיע הזמן גאולתנו. הגיע הזמן שתגאל אותנו, ומה שיותר מהר. ונזכה כולנו בעזרת השם, לגאולה השלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן. וכאן הבא, מרצה הקדוש ברוך.